בוקר טוב, אנחנו יושבים עם האלוף דוד עברי, מפקד חיל האוויר, סגן הרמטכ"ל וראש אג"ם, מנכ"ל משרד הביטחון, שגריר ישראל בארצות הברית. ראש המועצה לביטחון לאומי. ראש המועצה לביטחון לאומי, וכמובן עוד הרבה דברים, ואנחנו מודים לך על הנכונות לשתף אותנו, ו... בבקשה, הבמה שלך. טוב, אני אתחיל מהעלייה והקליטה בארץ, כי אני חושב שזה המקור, השורשים. או השורשים בחוץ לארץ. כן. בשישי לאוגוסט 34 יצאה משפחה, 4 נפשות, אבא שלי, אמא, אחי הגדול ואחותי, מסלובקיה. גם אני הייתי בתוכו, אבל הייתי אותו דבר, ברחם עדיין. כלומר, אמא הייתה בחודש השמיני, וצריך לזכור, זה לא שעולים למטוס היום ונטסים, עלו לרכבת, עשו כמה שעות טובות, ואחרי זה הגיעו לקרסטר, והליפט נוסע מאחורנית עם הרהיטים ועם כל הציוד, מגיעים לאונייה, כמה ימים בים עד שמגיעים לחיפה וכו'. אז זה 6 באוגוסט, משפחת קרויז, אז קראו לה, עולה ארצה. אני תכף אעבור להתלבטויות, אבל אני רוצה להקריא לכם קטע שכתבתי בזיכרונות שלי, שאומר הרבה מאוד. ב6 באוגוסט 2016, אני מדבר על 34, ב-2016, מגיעים אנחנו משפחת עברי, הכוללת 44 נפשות, למצילה בורצה. זה הכפר, העיירה הקטנה שבה ההורים שלנו עזרו בשישי לאוגוסט. במסגרת ביקור שורשים בסלובקיה, 82 שנה לאחר יציאת המשפחה בדרכה לישראל, 44 נפשות כוללות את 3 האחים על ידיהם ונכדיהם. יש שקוראים לכך סגירת מעגל, אך בעיניי יש כאן לקח היסטורי שתמציתו החלטה אמיצה, אשר נראתה בלתי הגיונית באותה העת. שנלקחה על ידי אבי בשנת 1934. משמעותה, הבדל בין 44 נפשות חיות ותוססות לבין האפר של המשרפות, גורלו של העם היהודי ומעבר לכל דמיון. כך כתבתי לעצמי אחרי הביקור שורשים עליו. ואני אספר את הסיפור של העלייה. אבא היה פעיל ציוני מאוד אקטיביסט בצעירותו. הסבא, למרות שהוא נראה ככה, ואתם יכולים לראות את זה הסבא וסבתא שלי. רגע, תשאיר לי בבקשה, דוד, שאני אוכל לשים עליה קצת זום, ותגיד מה רואים בתמונות. סבא וסבתא שלי, שהם, כלומר, ההורים של אבא שלי, שהם במזילה בורצה, באותו זמן, ואתם רואים, הוא נראה חרדי, אבל לא היה ציוני גם כן, והוא ואבי דיברו בעברית ביניהם. בסלובקיה, לא כאן. למדו בעברית ודיברו בעברית, לא רק זה. בהמשך, כשאבי עלה ארצה, הם היו מתכתבים ביניהם בעברית, לא בשפה אחרת. לא ביידיש ולא בשום דבר אחר. הם היו חרדים בקהילה בדבר הזה? כן. אם היו עוד שדיברו ככה עברית בקהילה? אני חושב שכן, אבל אנחנו בהחלט היינו משפחה יותר ציונית מהרוב, ולכן גם אבי, בצעירותו, הלך להכשרות של הציונות למיניהם, כל מיני אירועים כאלה ארגונים היהודיים השונים, סוכנות וכאלה דברים שהיו אז שונים קצת מה שהיום, היו מארגנים לאלה שייתכן ועולים ארצה. אז הוא היה פעיל בזה. בפעילות הזאת הוא גם יצר מצב שאת 2 אחיו הצעירים, שלום ואליעזר, הוא הצליח להשיג להם סרטיפיקט לעלות לישראל. אז הייתה התקופה של מה שקראו לזה קווטה של סרטיפיקט, כלומר היה מכסה שהמנדט הבריטי קבע כמה יהודים יכלו לבוא ארצה כל שנה, הסרטיפיקט זה היה ראשון העלייה, והקווטה זה היה מכסה, והיות ואבי היה ציוני פעיל, אז הוא היה מעורב בדברים האלה, הוא הצליח להכין לאחיו, הוא חשב שאם אחיו יבוא ארצה, הם יכינו לו את התשתית או את היכולת אחרי זה להיקלט, כי הוא כבר עם משפחה. ולכן הוא שלח אותם, ב-1934 כנראה יצא לו שהוא מסוגל לקבל סרטיפיקט לכל המשפחה. וזאת הזדמנות. עכשיו, המצב היה לא טוב כאן, גם בארץ, מבחינה כלכלית.
זה... והוא קיבל מהם מכתב מהסוכנות המקומית הזאת שהוא יקבל עבודה בארץ. עכשיו אתה בא עם אישה, עם שני ילדים ואישה בהיריון בשמיני, אתה מצפה שיהיה לך את, את הפרנסה המסוימת הזאת. הדבר השני שהיה שהאנטישמיות באירופה התחילה לגאות, 33 היטלר עולה לשלטון, כך שזה יצר עוד דחיפה. וההחלטה הזאת קשה לקחת משפחה בדרך הזאת, וזה לא, שוב אני אומר, זה לא עולים על מטוס ועולים לישראל. סליחה לשאלה על הידע האישי שלי. שהיטלר עולה לשלטון, זה מקרין למי? מקרין לכל המקומות, בייחוד את צ'כוסלובקיה, שהיא דוברת גרמנית בעיקר. זה הייתה, היא הייתה יותר שלוחה גרמנית ממה של כל המדינות האחרות. והמשפחה מתנגדת, דרך אגב, מאוד. אומרים, מה אתה לוקח את הנכדים שלנו ואת הזה? ובכל זאת הוא החליט לעלות. כך שאני חושב שזו הייתה החלטה מאוד אמיצה, קשה מאוד להעריך את זה, אלא לנסות לדמיין מה זה המשמעות של הדבר הזה. עכשיו מגיעים לחיפה בסוף אוגוסט בערך, עולים על הדיליג'נס, שמה שהיה זה האוטובוס של אז, והליפט נוגע מכורנית, מגיעים למונטיפיורי, שכונת מונטיפיורי, אז שכרנו שם דירה, ואמי לא דוברת עברית, ומתחילה צירי הלידה בערך שבועיים אחרי שאנחנו מגיעים, עוד לא מתאקלמים, אתם מתארים לכם את המצב, ואז ב-20 לאוגוסט אני נולד. חוויות בבית החולים בהדסה היא גם כן חוויות שמספרים במשפחה, שהיא באה באדיבות רבה, ביקשה שיכניס אותה למיטה ללידה, תשבי בצד חכי. ככה זה התהליך שבה אף אחד לא מדבר והיא לא מבינה מה אומרים לה. עד שהתחילה ללדת על הספסל, אז רצו מהר להכניס אותה. וככה אני נולדתי. כלומר, הקליטה של כמעט כל העליות עברו, ויש כאלה שמחברים רק למעברות, אלא זה, כל העליות עברו את אותו שלבים, כל אחד בצורה אחרת, יותר קשה, פחות קשה, נכנסו לאירועים כאלה ואחרים. ואני נולדתי אז. מתחילים, כמובן שאבא שלי הולך לחפש את הפרנסה שהבטיחו לו. הייתי אומר, הוא היה אדם אגון, אינטליגנט כזה. בכל מקום, פחות או יותר, סגרו לו את הדלת בפנים פחות או יותר, והבין שהמצב לא טוב. התחיל לבנור לעצמו את הפרנסה. אחיו הצעיר היה בירושלים, אמר לו, בוא תבוא לנה, אולי נמצא שם משהו. עברנו לירושלים אחרי מספר חודשים, ובירושלים גם כן זה לא הלך, הוא פתח בשלב מסוים חנות עסקית. בינתיים אנחנו מתחילים למכור כל דבר שהבאנו. זה מתחיל, הבאנו, מה, אני כבר ילד קטן, אני מכיר את זה יותר מהסיפורים, את החלק הראשון. היו לנו ארונות מכותבים כאלה שתמיד הם היו. לאט לאט זה נעלם מהבית, פמוטים, חנוכיות, סכום שקיבלנו, כל זה קיבלו לחתונות כמובן במשפחות עמידות, והמשפחות שלנו היו עמידות בסלובקיה. היה לנו משפחה גדולה שעסקה בחטיבת עצים וסחר בעצים. דרך אגב, שאחי ביקר שם מיד אחרי הגלסנוס, אז הנהג של העגלה, שיוביל את העצים, עוד לקח אותו ויראה לו את כל הבתים, איפה גרו כל המשפחות. אז לכן, אבי הביא קצת רכוש איתו, כלומר, מה שאפשר היה לנייד, וזה לאט לאט התחיל להיעלם מהבית, לשרידות. ואז גם אבי הגיע למסקנה שהוא לא יכול לעשות את זה, להמשיך בירושלים. הוא התחיל ללכת לחפש עבודה במושבות. הגיע לגדרה ושם התחיל לעבוד קצת בקטיף, גם כן היה שם המלחמה על העבודה העברית זה נקרא, כלומר ערבים קיבלו הרבה פחות והיהודים צריכים לקבל יותר כסף. אבל התחיל לקבל פרוטה לפרוטה. והיה לפחות פעם או פעמיים שאני מכיר, שביום חמישי היה אחרי העבודה, הולך ברגל כל הדרך לירושלים, לחסוך את הפרוטות, שיהיה לשבת כסף ולעשות את השבת בירושלים, ואז הגיעו למסקנה שזה בלתי אפשרי למשפחה, ועברנו לגור בגדר, הוא מצא את הבית הראשון והבית
של אורשנסקי, אחד מאלה שעזב את המושבה. רק לכאן, דוד, אני אשים אותה בזום. תגיד מה אנחנו רואים בתמונה. מה שאנחנו רואים זה את הבית עם ברוש על ידו, שהברוש הזה קיים עד היום, הברוש הזה. כאן, אם אתם שמים לב, יש כאן אפילו שובחים שהיו שמים על הפח של הבית של צוקרמן, זה היה השכן. פחים כאלה, ושם היו שובחים שהיונים היו באות, כי זה היה אחד, כמעט בית, כל בית היה שובח. יונים למאכל. יונים לגדל, וזה היה חלק מהמאכל, כמו לגדל גינון. כאן רואים שלושה שאחד מהם הפך להיות פקד חיל אוויר. זה השמנדריק הזה. הבונדיני. כן. הקטנצ'יק. וזה הכי הגדול, זאת אחותי. אז זה הבית, זה בערך אנחנו כאן גיל 3-4, זה צריך להיות ב-1937. זה מבנה אבן, כל מבנה המושבה היו אז אבן, אין בטון, אין... כן, היו בתי אבן כבר. לפני כן היה בכלל צריפים, היה הצריף של הבילויים, צריף של סברדוב עדיין קיים בגדרה, הוא גר ממול. עכשיו, זה החוב, החלק הצפוני של החוב, בחלק הדרומי גר האופרה. מולנו כמעט. עוד מילה לגבי המילים, זה כבר היה עדיין עם מבנה של חקורות, של חצרות, או שזה כבר היה? חצרות, הכל חצרות, אני תכף אתאר ואגיע לזה. עכשיו, הבית הזה זה היה פשוט שני חדרים, עם מרפסת שעולים אליה, כאן במדרגות. שני חדרים, בלי מטבח, בלי שירותים. ואז אבא מתחילה לפתור את הבעיות. אז קודם כל, בהתחלה הבאנו, בתור מטבח, הבאנו דוד עם ברז, היינו ממלאים את המים כל פעם שיהיה מים. ועשה מדפים מעץ עם פח למעלה במקום שיש, כי אז עוד לא היה שיש, וכיור, וככה עשינו לייבש כלים כמובן. השירותים לא היו בבית, אז היו בחצרות של הבתים האלה, מאחור היה תמיד חומה כזאת ארוכה, שכל החצרות של גדרה היו בקו אחד, היה חומה כאילו צפונית וחומה דרומית. בתוך החומה היה הרפת בדרך כלל, למי שהיה הרפת, ובתוך החלק הזה גם היינו עושים את השירותים, היו חופרים בור, שמים בודקי כזאת של עץ, שכל אחד היה בונה לעצמו, פותח עם מושב, כמו שהיום בגודל של הבתי שימוש הכימיים שבכל מיני פזורים, זה בערך היה הגודל, והייתה, כלומר, היה מתמלא, הייתה סותם אותו ועובר לחור אחר, עובר לשירותים אחרים. אני רוצה ברשותך להגיד מילה על החקורות, כי זה בעצם מבנה ביטחוני. ברגע שיש לי את החומה החיצונית הזאת, ישנו פה מבנה סגור, כן. שכולם מאבטחים את כולם. כן. זה מה שהיה, החומה הזאת הייתה חיברה את כולם, בכל חצר היה שער כזה שיכולת לצאת איתו עם הפרות החוץ על השטחים, אבל החומה הייתה רציפה לאורך כל השורה של רחוב הבילוי, מה שנקרא היום, כי היה רחוב אחד בלבד, והחומה הזאת הלכה בשני הכיוונים, דרומה וצפונה, וכביש כמובן לא היה, זה היה דרך בפנים בין הבתים. עכשיו, מקלחת לא הייתה כמובן, אז מה שאבי, היה כבר צינורות מים. צינורות המים היו בחצר, היה צינור, אז הוא בנה מפח מקלחת בחוץ על יד צינור, זה עשה על זה מקלחת. כמובן שמקלחת מים קרים בלבד, אז בקיץ היה נהדר, בחוף זה היה קצת פחות, אז לפעמים היינו עושים מרתיחים על פרימוס, קיר, סיר גדול כזה של מים, והיינו שופכים לעצמנו קצת את זה. אבל היה לנו, האח של אבא שלי גר בבית אחר בגדרה, ובבית הזה היה כבר אמבטיה, שבה היה דוד כזה שחיממו את המים בעץ ששמו למטה. היו סוגרים מחממים. אז כל יום שישי היה לנו בחורף תענוג ללכת אליו, לעשות את האמבטיה הזאת, כמובן שהיית צריך לטפל בעצים וכל וכל. עכשיו, במטבח, היות וזה לא היה בשלב מסוים, אבא שלי פשוט עם פטיש ויזמל חצר, חיבר צינור, שם את הברז ואת זה. וזה היה לתוך הבית. כפי שאמרתי לכם בשירותים, זה ככה, חשמל כמובן לא היה. אז היה לנו נורות נפט כאלה קטנות, שבהם יש את הזכוכית למעלה. זאת אומרת השישית. השישית, מה שנקרא היום. אז רגע, לוקס זה כבר מוזר. עוד לא היו לוקסים אז, ולכן עוד לא היה חשמל בבית הזה. היה כבר התחילו להגיע חשמל לבתים בגדרה, בבית הזה עוד לא היה שום דבר, כי הוא הבית שנעזר על ידי אותו אורשנסקי, ולא טיפלו בו בשום דבר.
אז כאן לא היה לנו חשמל עד הסוף, רק עם השושיות. כמובן שגז לא היה או חשמל, אז היה לך פטיליה ופרימוס. הפטיליה הייתה בעיקר לשבת, היית עושה עם אש קטנה ומחמם את האוכל, נשאר האוכל מחומה, והפרימוס היה לבישולים יותר מהירים. הייתם בית דתי? אנחנו היינו בית מסורתי, הייתי קורא לזה מסורתי מאוד, כל שישי שבת בית הכנסת, חגים בית הכנסת, כמובן צמים וכל החגים שצריך לצום וכל. אז אתה לא הולך עם כיפה? הייתי הולך עם כיפה, לא כיפה, עם כובע. רוצה רגע ברשותך, כן. אולי תגיד כמה מילים כלליות על גדרה, על המקום הזה שבאתם עליו, מושבת הבילויים. נגיע, תכף אנחנו נגיע לזה. אז זה החלק הזה, ואז מגיע, אני קרוב לשנה וחצי, שנתיים, אחותי שנתיים מעליי ואחי 5 שנים מעליי. והלכת לגן. עכשיו, אחי למשל למד עברית עם אבא שלי בחוץ לארץ. אז כמובן שהיה אומר, אני חפץ לעשות משהו, ולא אני רוצה. כמובן שהיית צריך להתחיל להיכנס למנטליות היהודית, וזה... למרות שידעו עברית, העברית הייתה גלותית כזאת שזה יצרה קצת אי נוחות. כולל אלונטית במקום מגבת וביטויים כאלה? זה אני לא יודע להגיד לך, אבל כן. אני חפץ, אני מכיר את העניין הזה, אני חפץ לעשות משהו. עכשיו, אחותי נכנסה לגן הילדים ידיד, גן של שושנה, שהייתה מרחק איזה 100 מטר מהבית שלנו, על יד בית העם, גם כן לקחו חדר מתוך בית העם, ושם עשו גן. ואני וההורים מתחילים לעבוד, אמא שלי הלכה לבשל במסעדת פועלים שהייתה 200 מטר מאיתנו, ואבי התחיל לעבוד בחקלאות לפרנסה, והילדים נשארים לבד בבית, יש בית ספר אח שלי ואחותי גם, אני הייתי מסתרח אחרי אחותי, מתגנב לגן ונכנס לגן. היה מעניין, אחותי מספרת כל הסיפורים כי אני לא זוכר אותם, שהייתי כנראה מקשיב מאוד מה שהגננת אומרת. יום אחד ישאלה אותי, אמרתי לה בדיוק מה שהיא אמרה כל השבוע האחרון, בדיוק את כל הסיפורים. אז בוא תיכנס לגן. נשארתי והתחלתי להיות עם כל הגדולים. וככה זה המשיך, אנחנו... גדרה אז בגודל של קרוב ל-200 איש מקסימום. בתקופה הזאת שאני מדבר עליה, לאט לאט היא הלכה וגדלה, כל פעם הגיעו עולים חדשים. אני מגיעים לבית ספר, בית ספר הוא 3 כיתות. אנחנו התחלנו את הכיתה שלי, אני חושב בסביבות 8 ילדים בכיתה. לאט לאט היא גדלה, כי גדרה גדלה. את כיתה א' התחלנו בסביבות 8. היות והיו 3 חדרים, אז הכיתות היו א' וב' למדו באותו חדר, כי הם על ד' באותו חדר, א' וב' באותו חדר. וכיתה אחת א' מקבלת שיעורי בית באותו זמן שהשנייה לומדת וככה אומרים. הייתי תלמיד טוב מאוד כנראה בחלק הזה של העניין, אני יודע לאחר מכן את הציונים. כנראה התחרות לא הייתה כל כך גדולה ואנחנו מגיעים לכיתה ח', אז היה... היו הולכים תמיד לבתי ספר מקצועיים, כל הבנים, הבנות היו הולכים או לסמינר או משהו, או לא לומדות בכלל. לתיכון הלכו מעט מאוד. וכי הבתי ספר המקצועיים היו מסובסדים על ידי הסוכנות היהודית או משהו כזה ללמוד מקצוע. את התיכון לא סבסדו. ואז היו בחינות סטיפנדיה, קראו לזה מה שהיה קוראים מלגה. ובחרו תמיד 2 או 3 מכיתה בוגרת של כיתה ח' לעלות לראות אם מי מקבל סטיפנדיה. אני כבר הלכתי לתחרות בתל אביב, נדמה לי שזו פעם ראשונה שהגעתי לתל אביב. באנו לאיזה מקום שבו הושיבו אותם, עשו לנו בחינה. עברתי את הבחינה, קיבלתי סטיפנדיה. ואז הלכתי לתיכון. אם לא הייתי מקבל סטיפנדיה, לא הייתי יכול ללכת לתיכון. כי לא היה כסף לשלם עבור תיכון. זה היה ב-48? זה היה 48. כי היה שכר לימוד. כן, שכר לימוד. אני אחזור עכשיו לחלקים עוד לפני כן. הלימודים היה יחסית על אחותי אומרת כל הזמן, הוא תמיד היה לומד בקלות. ו...
והיא הייתה עובדת קשה מאוד. גם היא קיבלה סטיפנדיה דרך אגב, אבל היא ישבה על זה ועבדה קשה מאוד, ואני עשיתי את זה כנראה יותר בקלות. הרצון שלי היה תמיד לרדת לגורן. כלומר, הייתי רץ חוזר לבית ספר, מהר מקשקש, עושה את השיעורים, רץ לגורן. משחקים כדורגל, או היה שם מועדון של מכבי צעיר, היה רק תנועה אחת בגדרה, הייתה מכבי צעיר, לא היה שם תנועה אחרת. תנועה ספורטיבית, כאילו, המפלגתית על מפלגתית. במועדון היה גם פינג פונג, גם כן זה היה חורבה מסוימת על יד היקב שנהרס, ושם היינו גם הרבה מאוד נפגשים, ימי שישי בערב, ועוקדים, ריקודים עממיים הרבה. הפעולות, המדריכים שלנו היו תמיד, אם אנחנו היינו בני 10, אז בני 15 היו מדריכים, או 14. גם שם הלכתי לקורס גני מדריכים, קראו לזה פעם אחת, הלכנו בחדרה, ובשלב מסוים הפך להיות מדריך ספורט. זה מדריך אגרוף, על המדריך שלימדת לנו אגרוף, אני למדתי אגרוף, וגם הייתי מדריך אגרוף, לא ידעתי הרבה מדי, אבל אתה עושה את הדברים שאתה יודע, ואתה מלמד את הילדים האחרים. בגורן גם הייתה מכונת דייש? בגורן, המשלת, בגורן זה היה ככה. קודם כל היה מגרש כדורגל, שבדרך כלל לא היה לו רשתות, רק את השער. ואני כבר בגיל 14 קיבלתי כרטיס חבר, כרטיס שחקן, יש לי אותו. כרטיס משלם של נוער, אחרי זה שחקן. לא היה מספיק שחקנים בגדרה, אז לקחו את הצעירים. אני כבר בגיל 15 שיחקתי עם הבוגרים. ושיחקתי לא רע, לכן הם ביקשו שאני אבוא. מעבר לזה, בגורן היה גם, בקיץ אחרי הקציר, היה דייש, והיו הרמות כל עיקר, היה לו את האחר. מקום שלא היה, שמים את הרמות הזה, ואנחנו היינו רוצים לקבל טרמפ על הדייש, לשבת על החמורים או על הפרידה, לעשות את הסיבובים. אז זה היה דייש עדיין עם מורג? כן, עם מורג, למטה עם הסכינים ועם הקלשונות לעשות מוץ, עם הרוח שהמוץ עושה את הזה. לא הייתה מכונת דייש בגדרה? עדיין לא היה, בשלב ההוא. יותר מאוחר הייתה, והפסיק הנושא הזה של הגורן, אבל בשלב הראשון שאני זוכר, בשנים שהייתי בין 8-10, עדיין לא הייתה. והיה הדבר השני שהיה בגורן בדרך כלל חג הבציר. בסוף יולי בדרך כלל נגמר המציר, כי היו הרבה קרמים בגדרה, בשלב מסוים זה התחיל ליקנט ומוסקט. בהתחלה היה יקב בגדרה, הוא הפסיק, הוא נכשל, אז היו מעבירים את הענבים לראשון לציון, ליקב שם. עכשיו, כדי, בחופשה הרי לא היו קייטנות וכאלה דברים. בחופש הגדול היינו עוסקים בבציר, היינו קמים ב-4-5 בבוקר, הולכים לקרמים, עובדים עד שעה 9-10, כי אחר זה היה חם, בוצרים ענבים, לפי סלים היית מקבל כסף, ואחרי גמר הבציר בדרך כלל היה כאילו שקדים. היה מביאים שקדים זקים, אנחנו היינו על הגג של בית לוינסון, קראו לזה גג שטוח, שם היינו יושבים, כל אחד עם הרמה, ומקלף את השקדים לתוך פחים. אני זוכר שהיינו מקבלים 25 מיל על כל פח. 25 מיל זה בדיוק המחיר שעלה להיכנס לבריכת הזכייה. אז אחרי שהיינו עושים את זה, היינו הולכים לבריכת הזכייה לעשות כיף. עכשיו, בכספים האלה, דרך אגב, בשלב מסוים קניתי אופניים, כי לבית לא היה כסף, אז חסרתי, קניתי אופניים. בשלב יותר מאוחר אפילו קניתי חמור ועגלה. בכספים שאספתי בציר וכל זאת. עכשיו, בשלב מסוים גם, אבל זה נעבור בשלב יותר מאוחר, אתה הפכת לעשות את זה משק פרטי שלך, אבל זה היה קצת אחרי זה, מלחמת העצמאות ומלחמת העולם השנייה, כי המצרכים היו עיקריים. בואו נגיד, בזמן מלחמת השחרור, היה משאית נוסעת פעם אחת ביום מתל אביב, גם כן מגיע או לא מגיע, צריכה לקבל ליווי, ואני אגיע תכף לשלב מלחמת השחרור. אז התחלתי לעשות גן ירקות, אלפרונים, עגבניות, גזר, פטרוזיליה, כל אני. בתירס התחלתי לעשות את זה, עשינו לעצמנו לול,
יש די הרבה תרנגולות ערביות בלדי כאלה, כולל היינו מדגירים אותם כל שנה כמה כאלה אתגרות, עם מפרוחים. כמובן שהיה תמיד תרנגול לכפרות ביום כיפור, ובשלב מסוים גם קנינו עז, היה לנו גם חלב עז, היינו עושים גם גבינות, לבנים, יוגורטים כאלה. ואתה הפועל המרכזי במשק עזר הזה? עכשיו, המצב הוא כזה, אנחנו כבר הולכים טיפה הלאה, אחי בשלב מסוים הלך לבית ספר טיץ ביגור, כי זה בית ספר מקצועי. אני עוד נשארתי בבית, אחותי בשלב מסוים הלכה לתיכון ברחובות לסטיפנדיה, ואחרי זה הלכה לסמינר בית הכרם בירושלים. ואני כמעט נשארתי יחידי. עכשיו, כאן מה שמגיע זה, אני בגיל 10 בערך, אמא שלי חלתה בסרטן שם. בשלב מסוים קרתו לה שד, עברה הקרנות, וחזרה לתפקד, אבל כל פעם הייתה די חלשה וחולה, וזה חזר בהתקף יותר גדול, בהמשך יותר מוכן. בשלב מסוים, למחגיל מלחמת העולם השנייה, הבריטים בעומס גדול עם המלחמה, ישנו קמפ גדרה שנבנה, שעכשיו נעי שם, ישנם עוד המגדלים שנשארו, ואבי הולך לעבוד בקמפ גדרה. שם קיבלו פרנסה קבועה, היום היית מקבל פרנסה קבועה, לא צריך לרוץ אחרי החקלאות, זה משהו אחר לגמרי, אבל בשלב מסוים המסעית שהם נסעו בהם התהפכה, והוא עבר תאונה, קיבל שבר גדול ברגל, וכשהוא יצא מזה, היה לו רגל קצרה יותר, בזה כמה סנטימטרים, התחיל לצלוע. צריך לזכור, לא היה אז ביטוח לאומי ולא אף אחד, מי שהיה צריך אז לפרנס, האם הפרנסה לבד, ולשלם גם עבור הרפואה וכל הטיפולים. כך שמצב הכלכלי עדיין קשה. ולכן עברתי לנושא של גן ירקות וכל הדברים שהתחלנו ממש בעצמנו. סליחה, ברשותך, הגן ירק הזה היה העוגן הכלכלי של המשפחה באותו זמן? אני לא יודע אם זה עוגן כלכלי, אבל זה היה עזר כלכלי. זה ניכר. כן, אני חושב שזה עזר כלכלי, בהחלט. תראה, היית הולך, במקום לקנות ירקות וזה, היית הולך קונה חצי לחם טרי, 200 גרם גבינה ורבע מרגרינה, וזה מה ש... מעבר לזה, זה היה ירקות והביצים. מה שקורה שאבי נפגע ככה, זה מלחמת העולם השנייה. בשלב הזה, בתל נוף, מה שאז היה הקיר, ישנם הרבה פעילות בכלל של מפציצים. קסטינה הייתה פחות פעילה. בתל נוף היו מגיעים לשם הרבה מטוסים שטסו גם במדבר המערבי, שנפגעו והיו באים גם לתיקונים וגם לזה. וגם היה מבצע פלואשטי, מה שסיפרתי בזמנו. פלואשטי זה היה מבצע של איזה 900 מפציצים שתקפו את מתקני הנפט ברומניה, למנוע נפט מהנאצים, כי אז הם הופכו ל... זה היה... החוסר הגדול של הגרמנים היה בנפט, וחיפשו כל מיני תחליפים, ורומניה הייתה אחת מהספקיות העיקריות, לכן תקפו אותם. ואני זוכר שמפציצים הגיעו עם שני מנועים במקום ארבעה ועם השם וכו' וכו'. שם מתחיל הרומן? אני לא יודע, אני נגיע לרומן הזה כי זה יותר מאוחר. אז אני אשאל אותך אחרת, בתור ילד ליד אותו תרופה, אתם מזהים כל מטוס מי זה, מה זה? לא, לא, לא עסקנו בזה מספיק. זה לא היה בראשם של אנשים בגדרה, לא מטוסים ולא שום דבר כזה, בכלל. להפך. עכשיו, בשלב הזה עברנו עוד דירה ועוד דירה בתוך גדרה. בשלב שאנחנו מגיעים למלחמת השחרור, אנחנו מגיעים ל... אני בבית קיצוני, גרים בבית קיצוני של הסוכנות. שנייה, לא לי, אני אסביר לכם. שהוא ממש עם גג שטוח, שם ישנה מסליק של ערבים, ואני זה שמנקה את ערבים. אני כבר מגיע לגיל 14 בערך. שם אני מנקה את ערבים, יש לנו ערבים, 5 או 4 ערבים, 2 בריטים, 1 מ-1800 ומשהו שלו. ואחד לי אנפילד הרגיל, ושני ערבים איטלקיים, שאני זוכר, אחד ארוך ואחד קרבין, כל אחד עם התחמושת השונה שלו, והייתי מנקה אותם, היה לי שבול כזה, שבו אתה מנקה עם פלננית,
הייתי מגיש את זה לשומרים שהיו באים לשמור אצלנו על הבית למעלה, על הגג היה חורבה. תקרא עם סולם והיית עולה למעלה, משומר על הבית, ואני הייתי מחלק להם את הנשק. הייתי הרגשתי את עצמי כמו אחד מהלוחמים הכי גדולים שישנם בעולם. אז זה היה כבר בגיל קרוב ל-14, וזה היה מול הכפר הערבי קטרה. עכשיו, הכפר הערבי קטרה, אני אחזור עוד פעם, מלחמת השחרור, המתיחות אחרי מלחמת העולם השנייה לא הייתה כל כך גדולה. ואז נובמבר 47 התחילה המתיחות, כי החשש היה ששש מדינות, חמש או שש, היום סופרים תלוי מה, התקפו את ישראל, ימחקו אותה. הצד הקיומי היה כמעט חשש אמיתי. היינו 600,000 פלוס תושבים במדינה. הכפר קטרה, הרבה מאוד מהעיקרים הפעילו ערבים, בעיקר ערבים אצלם בחצרות, לכל משפחה היא אחד או שני ערבים, עובדים קבוע, גם ברפתות, גם ב... ובשלם מסוים אחרי חזת המדינה, היו כאלה חוצפנים ערבים שהיו בהם ומסמנים, זה הבית שאני אקח אחרי שיכבשו אתכם, בצורה פשוטה, אנחנו ניקח. בשלם מסוים, פתאום באחד הערבים, אחרי שהתחילה קצת, שהיישוב היהודי קיבל את הנשק הצ'כי בעיקר, את התוספות האלה, הכפר הערבי קטרה פתאום, לילה אחד כולם נעלמו. עכשיו, לפני כן... בקיץ 48. אני לא זוכר את התאריך המדויק. אני יכול להגיד שלפני כן, היות וגרנו בבית שהוא היה על הגבול של קטרה, ממש הגדר של המושבה הייתה, אנחנו הבית האחרון, ומעבר לגדר ממש היה כבר, היה דרך, ומעבר לזה כבר הערבים, והשכן שלנו היה לו קרם, כלומר מעבר לגדר, והיה לו ילד בערך בגיל שלי, והיינו לוקחים גביעים של לבניה, של אז קראו לזה לבן, עם חוט ארוך, עם שפגט כזה קראו לזה, הוא מצד השני, והיינו מדברים ערבית, בעיקר מקללים, שם למדתי קצת לקלל, כי לא ידעתי לקלל בכלל. אז כך שהיה לנו קשרים, היינו קונים אצלם ענבים דרך אגב, היו תמיד נותנים לנו. כך שהיה קשרים, אבל זה היה מין משהו אמביוולנטי כזה, מצד אחד הם יכבשו אותנו, מצד אחד עובדים אצלם, זה מאוד לא ברור. אז זה היה ככה, וקטרה נעלמה לגמרי. בית ספר אמרתי שלוש כיתות, זוג כיתות בתוך כל חדר. חדר המורים היה בבריכת המים, שבחדר התחתון שלו, בריכת המים הייתה על יד בית ספר. בריכת המים הייתה כזאת שבאמצע, בתוך הגליל הזה, היה הסולם שעולה למעלה לתקרה. בדרך כלל המצוף במגדל המים היה נתקע, ואז המים היו זורמים, שוטפים, והיה שמחה בבית ספר, כי כולם זרמו לתוך החצר של בית ספר. כיתה ז' וח', היות ולא היה מקום, כשהתחלנו להגיע לז' וח', לקחנו חדרים בתוך בית הכנסת שהוא היה קרוב, ושם למדנו ז' וח'. עכשיו, מלחמת השחרור, על המגדל למעלה, היה פרוז'קטור כזה, נקרא לו פנס, שהיית עם חלונות עם תריסים, והיינו עושים תורנות על המגדל, והיה לנו קשר עין, כי אז לא היה כל כך הרבה עצים ובתים גבוהים, עם חולדה וכפר מנחם. אם אני לא טועה, היה לנו גם לברטובי, אבל חולדה וכפר מנחם, אני זוכר אותו, כי תמיד היינו מתקתקים אליהם. והחושך היינו מתקתקים. במורס. במורס, כן. למדנו מורס, עברנו מבחני מורס, בגדנה, אז קראו לזה בגדנה. עכשיו, בהמשך, עוד לפני כן, על המגדל הזה היינו יושבים, בזמן שהבריטים עזבו את הארץ, ב-47 בערך, היינו, ההגנה ביקשה שאנחנו נשב ונרשום כמה מכוניות נסעו. אז עופרה הייתה יושבת גם כן למעלה. כמובן שלא כולנו ידענו איזה מכוניות ואיזה מה זה סטן, מה זה ברן. אני אולי קצת ידעתי יותר, כי הייתי כבר בן 14, עופרה הייתה יותר צעירה. אז אמרו לה לכתוב, היא כתבה פעם סטן, פעם ברן. פעם סטן, פעם ברן. מה שהלך בדיוק. ורשמנו את כל זה והיינו מעבירים את הדוחות למה שביקשו.
במגדל המים הזה, גם בקומה מעל חדר המורים, היה הנוטרים. הנוטרים היו יהודים בדרך כלל, עם נשק וטנדרים הבריטים, אז הם היו תקופים מנדטורית לבריטים, אבל יחד עם זה היו חלק מהיישוב. הם היו בדרך כלל מלווים את השיירה, אם הייתה שיירה בתקופות המסוימות. הרכב שנסע לתל אביב להביא הספקה לגדרה, היה צריך לעבור דרך מרר, מה שהגבעות האלה שהן ריקות, אבל זה היה כפר ערבי די עוין. כמו שהיום אנדרטת הצנחנים, לא? כן, כן, איפה שהיום אנדרטת הצנחנים, היא יותר צפונה, עליו הכפר היה קצת יותר דרומה, אבל חלקות אדמה שלנו היו קרובות למרר, היה לנו שם אזור, קראו לזה אזור הברוז והספרה, לכל החלקות היה השמות שלהם, שם היינו עושים בציר וזה, והיינו צריכים להיזהר מאוד לפעמים כשהיינו עם מרר. המרר היה כפר עוין, כי קטרה הייתה פחות עוינת, אני מנסה להגיד כי כל אחד היה לו את המדדים שלו. ואז היה צריך שהמסעית, הייתה מסעית אחת ליום שמביאה הספקה, למכולת ולכל כאלה דברים, היה צריך ללוות אותה והטנדרים, הרבה פעמים אלה שהיו עושים את הליווי. מלחמת השחרור עצמה, היה כיבוש מרר והיה כיבוש פשיט. פשיט זה מה שהיום הסרט. כפר ערבי די גדול, גם הוא היה די עוין. ואני מהגג, ישבתי על הגג וראיתי איך מתקדמים הכוחות, לא שהבנתי הרבה, אבל ראיתי אותם מתקדמים. יחידות של חטיבת גבעתי. אני חושב שזה היה גבעתי. גבעתי היה לה מפקדה, גדוד 53, נוגעים על קרוב הזה, עם פונדק, היה בגדרה, באחד השכונות הדרומיות של גדרה, היה המפקדה שלהם. אולי אני אחזור לעוד דבר, שמלחמת מלחמת העולם השנייה הייתה תקופה שהגרמנים התחילו, כבשו את המדבר המערבי, התקרבו למצרים, והיה חשש שהם יתחילו להגיע לישראל. והתחלנו לעשות הכנות, הרבה דרך אגב עזבו את גדרה והלכו לתל אביב בשלב הזה. חלק הקימו, שמו את העגלות כמו במערב הפרוע על הכבישים, לעצור את הטנקים. אז זה היה די מצחיק מבחינת, אם אני מסתכל אחרונית, אבל זה היה די עצוב אז. כלומר, לא היה לך כמעט במה להילחם. אבל למשל את העולם השנייה, אני בכל זאת רוצה לשאול אותך ברשותך, כן. קצת על העניין שכל המשפחה באירופה, ומה אתה בתור ילד מרגיש שההורים מרגישים מול... אז אני מרגיש. לפני כן, עד 39 בערך, כל הזמן היה לחץ מהמשפחה, על אבא לחזור לסלובקיה, אתה לא, אתה רואה שאתה סובל כאן, קשה לך לעשות, תחזור. ומ-39 הכל מתהפך. ב-39 אני זוכר פעם אחת שאבא שם דולר במכתב ושלח להם מכתב עם דולר, כי זה מה שהוא הצליח לעשות. דולר היה הרבה כסף אז מבחינה מסוימת. והוא עם העוני שלנו, כלומר, אני לא רוצה להגיד עוני, כי כשאני אומר את הדברים שלא היה מקלחת ולא היה זה, אז כולם חושבים שסבלנו עוני. לא, היינו מאושרים. אני אומר לך, זה היה ילדות נהדרת. לא עוני, אלא צניעות. זה לא, ידעת שזה מה שיש וזה מה שאפשר, ושמחנו בחלקנו. כלומר, אף פעם לא הרגשתי שאני עני או סובל. אני יכול להגיד לך עוד, למשל, לאמא הייתה דודה באמריקה והייתה שולחת לה כל כמה חודשים איזה קרטון כזה מלא בגדים יד שנייה שהם כבר לא צריכים. אמא הייתה פשוט תופרת מזה בגדים לנו, לא היינו קונים כמעט בגדים, והייתה סבלה לי חליפה, כלומר, וזה היה חלק מהבגדים היו קצת יותר גלותיים, אני אשים את זה ככה, כלומר פחות ממה שהיה מקובל. אבל בגדר אז היה כל אחד מי שיכול היה, מה שיכול היה לעשות עשה. בקיץ היינו בכלל הולכים נכנסי התעמלות יחפים, בלי שום דבר מהכנסי התעמלות, כל הקיץ כמעט. ורק לבית ספר היינו צריכים לבוא עם סנדלים או מסודר, כי בית ספר זה מכובד. אחרי בית ספר הכל היה חופשי. כך שגם בנושא ביגוד, אמא פתרה את הבעיה. בנושא אוכל גם כן פתרה, היא תמיד ידעה לעשות איך. אחותי אומרת ש... מקילו עדשים היא הייתה עושה גם קציצות, גם מרק, גם דזרט, הכל הייתה עושה. כלומר, כל אחד ניסה לאלתר במה שהוא יכול את מה שאפשר להתקיים.
ואני אומר לך שאיך צריך היה לעשות דגים ביום שישי בערב. מקובל, יהדות. אז אם הייתה קורא לזה פלצ'ה פיש בגרמנית, דגים מזויפים. היו הולכים קצת בשר עם לחם הרבה וכו' וכו'. עושים איזה מעין קציצה כזאת שלא מתגנים אותה. וזה היה פלצ'ה פיש, זה היה דגים של שבת. עד כדי כך שגם קרפיונים לא היו בנמצא? קרפיונים? לא ידעתי את השם הזה קרפיון בכלל. כן. לא, כלומר, אבל המעט הזה הוא לא היה הרגשה של עוני. אני מנסה לחזור על זה, כי הרבה פעמים אנשים חושבים שכל הזמן סבלנו. לא, כי הנפש והזה, היינו מאושרים בילדות הזו. הרבה חופש. כן, חופש. עובדה, לא היה קייטנות, או לא הזה. בשלב מסוים הלכנו לקטיף אלו. עכשיו, יותר מאוחר, בגילים של התיכון, כלומר, בתיכון למדתי ברחוב. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב של הנערות. רגע, סליחה, דוד, בשבילך. כן. סליחה שאני מתפרץ, כי הכנת את זה כל כך שיטתי. מצייר לי פה ילד סופר מסודר, סליחה. יש מעשה שובבות לדוד עברי שעד היום... אין דבר כזה. הייתי מסודר, לא הייתי שובב. הייתי מסודר, תלמיד טוב מאוד. אבל אני עושה ברשותך, בכל זאת, אם אתה זוכר, תחושות של ההורים בתוך השואה, בתוך הזמן של המלחמה, שבהתחלה לא יודעים, ואחר כך זה מתחיל להתבהר הקטסטרופה. מה אתה זוכר מזה? לא, זה הצד של השואה, לא היה לנו ברור עד הסוף. צריך לדעת גם, רדיו לא היה כמו שהיה בשלב מסוים. קנינו רדיו, זה היה כבר שלב רחוק יותר מלחמת העולם. מלחמת העולם השנייה, היינו הולכים, היה איזה רדיו, שניים, שלושה, בגדר היינו תמיד הולכים לשמוע את החדשות באיזה מקום. מלחמת השחרור כבר היה יותר, והיה לנו כבר, אני חושב, כל המשפחות היה רדיו, היה איזה פיליפ כזה. היה כבר קלניות, והשירים של אז, היה כבר תוכנית כבקשתך ביום שבת, זה היה כבר יותר מקובל. אבל בשלב של מלחמת העולם השנייה והשואה, עוד לא היה מספיק קשר, כלומר, לא היית חשוף מספיק. והחששות והפחד של ההורים. החששות היו בהתכתבות, בשלב מסוים לא כתבו, ויש כאן את המכתבים, חלק מהמכתבים בעברית של אבא. אני אומר לך, עד 39 היה לחץ של המשפחה שיחזרו לסלובקיה. מ-39 זה התחיל להתהפך, שאבא כותב להם ומנסה לגייס אפילו לנסות לעזור, איך למצוא דרך להביא אותם החוצה. לא זוכר מה הצליחו, כי אני לא הייתי מספיק בוגר בשביל להבין את כל התהליכים שהיו. החששות היו כבדים מאוד. אבל אני לא בטוח שהפנימו עד הסוף את מהות השואה. אני לא חושב שרק אצלנו, אני חושב שכל היישוב, אף אחד הרי לא מאמין שלוקחים אנשים למשרפות. זה לא דבר שאתה יכול לקבל להאמין אותו. כך שכולם היו בתקווה מסוימת, אולי ימצאו פתרון, יתחבו שם, יתחבו במקום אחר. יש לכולם חברים נוצרים שהיו איתם ועבדו איתם, ובטח אלה יעזרו להם. כל מיני כאלה דברים היו במחשבות. ולקראת 44 שמתחילה כבר להגיע, מתחילות להגיע כבר ידיעות ועדויות וכן הלאה. לא היה כבר, איבדנו קשר עם רוב המשפחה. זה לא היה מה לעשות. כלומר, לא היה, לא התכתבות יותר ולא שום דבר. אני חושב שיש 142, 3, נפסק הקשר. ואז אחרי המלחמה ב-44-5 התחלנו ללקט, לנסות לאסוף שמות של אנשים וקרובים שהגיעו בעלייה, מרעמה, התחילו כל מיני דברים, באו לנו הרבה מאוד אנשים הביתה, מהאזורים של המגורים, וכל אחד שאל את השני מרעמה, וכך הגיעו לנו בסוף שלושה בני דודים של אבא שלי. כל אחד מהם היה מגיע אלינו בזה חודשיים, שלושה גר אצלנו, עד שמתאקלמים, מוצאים עבודה, יוצאים, ושלוש בנות אחיות של אימא שלי. מתוך כל המשפחה הנפלאה שאני יכול לראות לכם ספר, כמה זה? שזה אלפי אנשים, כל המשפחות יחד. כמה נרצחו בשואה? אין לי מספר מדויק, כי זה תלוי כמה הקרובים אתה לוקח, אבל זה מאות. מאות? מאות. והאנשים האלה שבאו עם הסיפורים, אישרו איזושהי אווירה כבדה בבית עם כל ה... כן, לא. כל אחד הלכנו לחפש חזרה
את המקומות של ההורים ולחפש את הקומות. לא, כשהם באו להיות אתכם חודשיים בבית, זה ישרה איזושהי אווירה יותר כבדה? לא, לא, בכלל לא. להפך, אנחנו ראינו את עצמנו כעוזרים. דרך אגב, אנשים לא דיברו על השואה. קשה לדבר על השואה, אז חשבת מה אתה הולך הלאה ולעזור לאחרים, זה הכל. עכשיו, עוד סיפור, עוד דבר שאני צריך להגיד לכם, זה התקופה של העלייה הבלתי לגלית בין 45 ל-48. ההפלה. ההפלה. אז אז גם הגיעו חלק מאלה שבאו אלינו הביתה, אבל האונייה לדז'ינסקי למשל, שהיא... שבתאי לדז'ינסקי. כן, שנחתה על יד אשדוד, חוף אשדוד, מה שלא היה נמל עכשיו. ואז גויסו כל האנשים מהאזור מהסיבה, מהישהו לנסות להביא אותה. הבריטים כמובן ניסו מהים, והיא נכנסה על הסרטון, ואז לא יוכלו להתקרב אליה, והתחל, ואז הם ניסו לגייס כוחות, להביא על הקרקע. בינתיים אנחנו הישראלים, אני הייתי בן 14, אז לא, אחי היה כבר בחיש, בחיל שדה, מה שנקרא. וכל הנוער של גדרה היה שם, היה עם חבל, היו מרדמים אנשים, כל אחד היה כבד מאוד, כי היה לו לבש על עצמו את כל הדברים. ודרך המים, והספיקו להוריד מהאונייה כמה מאות. אצלנו בבית ישנו איזה שני עולים כאלה, היו מביאים אותם לכל הישובים בסביבה, ולפנות בוקר לקחו אותם וצילקו אותם, כי ידעו שהבריטים יבואו. ואז הנוער נשאר עדיין לעלות להוריד עוד, בינתיים הגיעו הבריטים. ואז אחי היה שם, שרפו כל הישראלים יחד את תעודות הזהות שלהם, שלא יהיה הבדל בין עולה לבין זה. הבריטים לקחו אותם לקפריסין, והוא היה כמה שבועות בקפריסין, במחנה אז קוראים בקפריסין, ואז שם כמובן, פה ושם קיבל כמה מכות, לא חשוב. אחי גם היה בבית ספר תצביע גוברי בשבת השחורה, גם שם הוא קיבל מכות. והוא היה גם בקורס מקים בנגבה, שגם שם היו חיפושים של הבריטים, גם שם הוא קיבל קצת מכות. כך שהוא קיבל מהבריטים די הרבה מכות בכל מיני הזדמנויות. אני רוצה להגיד ברשותך, דוד, על העניין של שבתאי לוז'נסקי. כן. כי אנחנו ראינו את אייל יופש, הוא הבן של אורי יופש, היה המפקד של ההורדה מהחוף, ויש פה עוד נקודה מעניינת. רב החובל, מימון, הוא היחידי שהעלה שתי אוניות מעפילים שפרצו הסגר, אחת בניצנים ואחת בנהרים. אני לא הייתי... ראינו את אייל, אז אני עושה את זה כגילנות. אני הייתי פחות מעורה, כי הרמה שלי הייתה... הייתי בן 14, לא ידעתי מי המפקדים, מי לא, ידעתי שאחי לקחו אותו לקפריסין, זה מה שידעתי. אבל... כשאתה היית רואה חייל בריטי, זה היה תינה, או מה היית רואה? לא. אז זה היה אמביוולנטי מאוד. כי אני אומר לך, למשל, היות והרבה פועלים של גדרה עבדו בקמפ גדרה, היה יחסים טובים, כי הפועלים רצו לעבוד ולקבל את המשכורת הזאת. כך שלא היה כזה ריב. היו הקלניות שהם היו יותר מפחידים שהיו באים במקום. אבל היו גם האוסטרלים. הייתה יחידה האוסטרלית שהרבה הייתה בגדרה, היא דרך אגב, היא בנתה את הכביש הראשון בגדרה, את הכביש, לא היה כביש ברחוב בילויים, שאנחנו גרנו שם. הם באו ועשו ג'סטה ובנו את הכביש. כך שהיה לך יחסים שונים בין כל אחד ואחד. האוסטרלים היו חלקים לנו סוכריות, הקלניות היו מפחידים. כך שזה לא נכון שרק המנדט היה מפחיד. אותו דבר, בקמפ גדרה, שהיית בא לשם, אז כן, חלק התייחסו אלינו יפה מאוד. אלא הם נוח יותר לדבר עם יהודים מאשר עם ערבים. כך שזה לא נכון שהכל היה רק שנאה או קנאה או טרור. כשהיה אירועים של הטרור, של נגיד שהרגו מהעצם כך וכך, אז היה מתיחות יותר גבוהה. אבל זה לא נכון שכל הזמן היחסים, ואני אומר לך באמת, הם בנו לנו את הכביש בגדרה שאף אחד לא היה לו כסף לעשות את זה. הכביש של הבילויים, רחוב הבילויים הראשון, היה בריטי. גדרה היה אצל או הגנה? היה בעיקר הגנה, אבל היה גם אצל חבוי, כי האצל היה מוסתר, אבל מעט יחסית. כלומר, לא הייתה שם פעילות גדולה של האצל, אבל היו חברי אצל. אבל הגנה הייתה בעיקר. אתה יודע על סליקים שנמצאים בגדרה כילד בן 14? אני יודע להסליק אצלנו בבית שהיה, זה הדבר היחידי. בכלל, היה צריך לשמור סוד, גם לי היה אסור לדבר על זה בשום מקום. החברים שלי לא ידעו שיש לו אצלנו את הסליק. זה סודי, השפיע אותך 10 פעמים, ובתנימות שלי הייתי נזהר מלחלום על זה.
הבית ספר הכפרי הזה שאתה תיארת אותו, בכל זאת, מי שגמר אותו, עבר את הבחינות והתקבל לגימנסיה. כן. כלומר, הוא היה בית ספר... תראה, היות וזה מעט ילדים בכל כיתה, אנחנו התחלנו 8, נדמה לי בכיתה ח' כבר היינו 12 בכיתה שלי. ואני מוכרח להגיד שההבדל באיכות בין הראשון בכיתה לאחרון היה די גדול, אבל יכולת לטפל אישית ולכונן. אני... לא נוח להגיד, הייתי תלמיד טוב מאוד. זה ברור. אני חושב שהגננת כבר זיהתה את זה שהיא אמרה לך בוא לגן. עכשיו... לא, אבל גם יש גם בית ספר נתן כלים. המורה שלח אותי, למשל, אני זוכר את אחד האירועים. הייתי עובד הרבה בגינה, כי בגינה של בית ספר, לכן אחרי זה גם עבדתי בגינה שלי. כי היה צריך לעבוד בגינה ותורנויות וכו' וכו'. והוא ראה שאני תלמיד טוב, והתחילו ללמוד שברים. ואני מגיע חזרה בסוף השיעור, מהגינה, ואומרים, אומר, למדנו היום שברים, והשאלה שאנחנו שואלים הביתה זה, איך אתה מחלק זה שיהיה אחד יקבל שלוש ואחד יקבל אחד, אחד צריך לקבל פי שלוש ממה שמדבר נושא. אז אמר לו, תשמע, צריך לחלק לארבע ואחד יקבל שלוש. כולם התפלאו, אני לא ידעתי שזה שברים. אמר כך וכך, אז מחלקים. אז אומר, נכון, צריך לחבר את כל הזה, ואז מחלקים את זה בראשון השם. אז, כלומר, ההיגיון הפשוט שלי עבד, זה לא שזה רק ידעתי. אבל אני זוכר את האירוע הזה, כי אחרים לא ידעו איך לפתור את הבעיה. ואני פשוט אמרתי, זה מה שצריך לעשות. אז, סתם, אני נותן את הנקודה הזאת, כי זה היה כנראה הדרך שבו תמיד חשבתי בהיגיון פשוט, זה מה שצריך לעשות. הבית ספר היה משהו שלא רציתי להגיד, אבל לא זוכר כרגע. אמרנו שעם כל זה שהוא היה בית ספר כפרי, כנראה שגם למדו בו. עברת את הבחינות. למדו טוב, למדנו המון על פה, בעל פה. ידעתי פרקים של ישעיהו וכל זה בעל פה. וזה לא שאתה... גם חיבורים. היינו כותבים חיבורים הרבה מאוד, והם מנחים אותנו, תכניסו תמיד פסוק מהתנ"ך. כלומר, התנ"ך היה מלווה אותנו לאורך כל הזמן. עכשיו, לא בראייה דתית, אלא בראייה תרבותית, מסורת, שורשית וכו'. אז היו כל מיני ערכים טובים, למשל עונש. מנהל בית ספר היה לו עונש קבוע. דרך ארץ קדמה לתורה. היית עושה משהו לא בסדר, תכתוב 100 פעמים, דרך ארץ קדמה לתורה. כלומר, הכניסו לך את הערך דרך העונש. דרך ארץ קדמה לתורה. עכשיו, מישהו מדבר בכלל על דרך ארץ היום? מה שאני מנסה להגיד לכם, היה כאן המון ערכים יסודיים של היהדות שנכנסו עמוק אצלנו בנשמה, בלי שאנחנו אפילו חשבנו ותכננו, וזה נכנס. אבל הייתה גם דמות מורה. כן, דמות המורה ודאי שהייתה, ולא שהיה להם שכר גבוה מאוד, אבל דמות המורה הייתה, והמנהל זה היה בכלל חצי אלוהים, המנהל של בית ספר. אז זה חלק מהדברים שהיו אז, כי לדעתי ערכים, תנ"ך, מורשת, מסורת, היו מאוד משמעותיים. דוד, אני אקדים מאוחר להרבה מאוד מוקדם. זה אותו דוד שאחר כך עושה טכניון בשנתיים? כן, שנתיים ברבע, כן. יותר לדייק, שנתיים. אוקיי, אופרקו. כן, עשיתי... היו הבדלים בבית הספר או בחברת הילדים בין בעלי המשקים החקלאיים, אלה שלהם, לבין... היה בהחלט, מעמד האיכרים, מעמד הפועלים. עופרה הייתה מעמד העיקרים כמובן, ואנחנו עם מעמד הפועלים. עופרה היא אצולה? אצולה? אני לא יודע אם אצולה לקרוא לזה. העיקרים זה היה יותר מבוססים, בעיקר בנושא כלכלי, אבל בצד של הלימודים זה לא היה.
אם לא היית לומד טוב, אז לא היית לומד טוב, זה לא שיהיה. היזהרו בבני עניים, כי מהם תצא תורה. כן, או בכדורגל, אם היית, אני לא יודע לצחק, אם היה לך שני רגליים שמאליות, זה לא עזר לך שאתה בניכרים. אני אשאל את זה אחרת, כשאתה מתחיל להיות חבר של אופרה, שזה בגיל מוקדם מאוד, ההורים שואלים אותה, מי זה, אנחנו לא יודעים, לא, מה הסוציאליסט הזה? השם של המשפחה שלנו היה טוב מאוד בגדר, כי היינו משפחה טובה. אני לא, אני אמר לכם, לא רוצים יותר. פעם, תמיד התייחסו למשפחה. והמשפחות של הבילויים, המייסדים, שהיו אבות הציונות, והם ככה החזיקו מעצמם? כן, היו כאלה שכן. תלוי, תלוי ברמה, אני לא רוצה להגיד, היו כאלה ברמה מאוד טובה, שידעו גם מה זה ציונות ומה זה עמך, איך לטפל בו, והיו כאלה שהיו רק מבססים על המסות, על ה... על מה שההורים שלהם השיגו. היו כאלה וכאלה. אז אם כאלה היה יותר נוח, אם כאלה פחות נוח. כי גדרה היא חלק מהמיתולוגיה הציונית, היא כאילו אבן פינה, כן? נכון, אבל אנשים הם אנשים, וכל אחד עם החבילה שלו ועם הדרך שלו. אז היו אנשים באמת, לדעתי אחד היה כמו חזן, איש אשכולות שידע גם לתת את הנאום הנכון ולתת את השיח הנכון לקראת חג או לקראת כזה דבר, והיו כאלה שרק התבססו על זה שאבא שלו יש לו את הכך וכך. זה העולם. אז היה גם כאלה וגם כאלה. 29 בנובמבר 1947, איפה אתה? אנחנו בגדרה כולנו, יוצאים לרחובות ורוקדים, והייתי אומר לי ריקודים ממש מטורפים על יד בית הכנסת שם, כולם שרים ורוקדים. גם הזקנים? כן, כולם, כל המושבה הייתה שם, ממש זה היה... אבל היה הרבה חשש בלב. רקדנו באותו זמן בגלל הצבא, וישבנו על הרדיו כל הזמן, יש, נו, יש, נו, כל הזמן צפרנו וזה, ואחרי זה יצאנו לרחובות. היה חשש מה יהיה, מאוד חשש גדול. גם לנער בן 13? כן, בהחלט. לא, זה נדבק לכולם, זה לא היה לא. אני רוצה להחזיר אותך, סליחה דוד, ברשותך. המעבר לחדרה, לרחובות כבית ספר תיכון. אני לא עברתי, אני הייתי נוסע כל יום. ברור, כן, אבל אתה עכשיו לומד כבר. אתה יכול לדבר, מורים שהכרת שם, המעבר בעצם מעיר, מכפר לעיר. כן, אז קודם כל היה כל בוקר אוטובוס נוסע, אוסף מכל האזור, היה גם גן יבנה, ביצרון, נקו. שם פגשתי באוטובוס, היינו מתחקים כולנו, כמובן שהאוטובוס של השעה הזאת תמיד היה מלא את אחוז, הרבה בעמידה, הרבה יותר מהמכסה שהיה צריך, כי זה מה שהיה. והיינו עושים לרחובות. היה לי, זה היה קצת מעבר, אפשר לקרוא לזה משברי חלקית, כי פתאום ראיתי שישנם הרבה אנשים, אני הייתי רגיל שאני היה... מוביל בכיתה, קל לי מאוד, ועושה... פתאום ראיתי שיש כאלה שהם יותר טובים ממני. אז אני לא יודע אם יותר טובים ממני בגלל הכישורים הזה, או בגלל הרקע שהיה להם שלמדו יותר. וזה היה בהחלט שלב מסוים קשה מאוד. כי אתה בסטיפנדיה צריך להשיג ממוצעים כאלה שימשיכו לך את הסטיפנדיה כל שנה, מוכנים אותך לממוצע. וזה קצת נתן לי דאגה לא קטנה בשנה הראשונה. אבל הצלחתי להתגבר כזה. הדבר השני זה היה החברות היינו משחקים במשחקים בהפסקות סוס ארוך, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה רוכבים אחד על השני. אנחנו יודעים, 90% מהצופים לא יודעים. ילד קטן וקל וכולם רצו שאני אהיה ואני הייתי בקבוצה שלהם. אחרי זה היינו רבים, שמים על הכתפיים מי יפיל את השני. כל מיני משחקים כאלה, כדורעף. מנהל בית ספר היה... מנהל פוזנר היה פשוט איש נהדר, היה משחק איתנו כדורף בהפסקות. אני הייתי שחקן לא רע, למרות שהייתי נמוך, ורצו אותי בקבוצה, כך שלאט לאט הייתי די מבוקש בצד הספורטיבי. דן אלמגור הוא בן כיתתך? מי? דן אלמגור. לא, הוא צעיר ממני. משפחת מילנסקי? גם כן צעירה ממני. עכשיו, וכך הצלחתי לעשות, היה לי בכימיה הייתי מצוין, היו כמה מקצועות שבהם הייתי מאוד טוב, אבל ספרות פחות וכל מיני דברים.
ועברתי לצד הריאלי, אז היה ספרותי וריאלי, הומני וריאלי, ואני עברתי לריאלי. בשלב מסוים, אני אתן לכם אחד מהאירועים למשל, היינו באים באוטובוסים, הולכים ברגל לתיכון, לשליט, איזה קילומטר וחצי ללכת מהאוטובוס, מהתחנה. גם מהבית הייתי צריך ללכת קילומטר לתחנה. והייתי הולך עם התיק, בשלב מסוים יום אחד עבדתי בכימיה, במעבדה הכימית, ונשארתי קצת יותר מאוחר לגמור איזה ניסוי, והלכתי כמעט לבד. בדרך היינו עוברים על יד בית ספר אורט, שזה היה בית ספר המקצועי, בית ספר של בנים בלבד, בתיכון היו הרוב בנות וקצת בנים, והיו שם תמיד מתקילים אותם. אז כשהיינו בקבוצה, זה היה בסדר. כשאני לבד, התחילו לעשות סביבי, וזה היה בדרך כלל בני התימנים משעריים, אני לא יודע כמה, מכירים את הקבוצות האלה, ועם האופניים היו אומרים שאני לא אגע בהם, היו עושים כזה דבר. הייתי, נגעתי פעם באופניים, התחילו להקות אותי, עם אגרופה נכנסו לי בראש, איכשהו ניצלתי מזה, חזרתי הביתה, נפוח וזה, כמובן בהורים, אמא שלי חולה בית חולים בכלל, ואבא שלי לבד, עובד, מטפל בעצמי וכל וכל. עם אגרופה, הם היו מה שהם היו עושים, היו בלבנת סיליקון, היו חורטים צורה של אגרופן והיו כספית, לא כספית, עופרת. עופרת. היו מתיחים לזה וזה היה נצא את הצורה של האצבעות ושל הזה וזה היה. אז לדוגמה, היו גם אז כל מיני כאלה חיכוכים ומעבדות, ואני הייתי בלונדיני צעיר. לחברת הימנים האלה זה היה כמו... אז זו דוגמה אחת, בית ספר. אחרי זה הייתי מאוד ספורטאי, אז רצתי, יש לי המון תעודות של ריצות של 1,500 ו-2,000 מטר, שהגעתי מקום ראשון, שני שלישי, בכל מיני תחרויות, כל שם... במילים של היום ריצות בינוניות. במקום, ריצות כאלה, לא ריצות מהירות של 100 מטר, הייתי רץ שם הרבה, יש לי הרבה תעודות. היית יכול להיות גם צנחן טוב. יכול להיות, הייתי גם צנחן, דרך אגב, יש לי כנפי צניחה. אתה רוצה להגיד משהו על הפער בין גדרה, המושבה הקטנה והמצומצמת ורחובות שהיא כבר הרבה יותר עירונית ומרכז ומכון זיו שהיא מכון ויצמן וכל המרחב הזה? אני לא זוכר אם מכון ויצמן כבר היה. מכון זיו, כן, כן. כן, מכון זיו קראו לזה, נכון, לא מכון ויצמן. אבל היה ארמון של ויצמן. לא, בהחלט היה, לא רק זה, היה, רחובות היה בערך איזה 4-5 תנועות נוער, שומר הצעיר, מחנות העולים, התנועה המאוחדת, מכבי, וכבר בתוך הכיתה שלנו היו קבוצות כאלה שהם הולכים לזה, וכבר הם מדברים גם, זה ילך לנחל ככה, וזה ילך לאחזות הזאת, והגרעין הזה, ואני לא הייתי בתוך החבורה הזאת. זה אני אגן לכיוון של הצבא גם איך זה יתגלגל. יש רכבת בחדרה, ברחובות. יש רכבת, כן, אבל מי הלך הרכבת היא שם, הרחוקה. מי מצליח לזה לרכבת? כן, לרכבת עשיתי פעם אחת נסיעה לזיכרון בטיול שנתי, עלינו לרחובות לזיכרון וחזר מחזר. אז ברשותך לגבי טיולים והכרת הארץ ועניין הארץ. אתה צודק, שאלה טובה מאוד ואני אחזור על זה מיידית, אבל רגע דיברנו על התיכון, אז... התנועות הנוער האלה היו מגובשות בתוכם, והן היו קצת אליטיסטיות שלא רצו לקבל, אני שומר הצעיר, אני אקבל את זה שמכבי גדרה, אז היה צריך למצוא את הדרך, כי... אז בדרך כלל היינו הילדי חוץ קראנו, היו גם יבנה, ביצרון, מזכרת בתיה, בילו, בית עובד, בית חנה. הזכרת את בילו, אז זורי גם כן היה איתך בבית ספר? הוא היה שנה מעליי, אבל הוא הלך לכדורי. גם על זה אני יכול לספר, כי הם באו יום אחד עם טנדר, עם טרקטור, גנבו טרקטור בבילו, ונסעו לקמפ גדרה, שקו בבוץ, באו עלינו שנחלץ אותם, זורי היה ביניהם, אנחנו הלכנו לשם, משכנו את הטרקטור. גם זה כל מיני סיפורים של המושבות באזור. אבל אתם תלכו אחר כך הרבה שנים ביחד. היינו, כן. כן. קנינו יחד אדמות אחרי מלחמת השחרור
והיה לי 47 דונם שקדים שנתתי בעצמי, הוא היה לו גם כן בערך משהו כזה, היה לנו באזור של נגבה, גידלנו יחד, ואז שעברתי לרמת דוד לא יכולתי לטפל בזה כבר, כי את כל זה נעשה לבד בידיים. אז הייתי צריך למכור גם בשביל הפרנסה, כי השכר של קבע לא בדיוק ככה זאת אמה. אז מכרנו גם הרבה הקרקעות של ההורים של אופרה, בשליחיות אז בצבא. אבל נחזור לתיכון. לתיכון ולתקופה הזו. כשהיינו יותר צעירים, עסקנו בבציר ובקילוף שקדים. אבל תמיד בפסח היינו הולכים למצדה. היה טיול מצדה כמעט כל פסח, היינו נוסעים במסעית לרס זוהרה, משם היינו הולכים ברגל לדייג, היה תמיד מדברים האם יש, נשארו מים בגבים מהחורף או לא, מסננים אותם בבד וכו'. היה לנו כמובן משמעת מים והיינו לוקחים מהם יער, וזה היה מספיק לנו 3 ימים. והיית שמיכה וזה, מי היה נושא כשנה וכאלה דברים, היה נושא כל מאותר. עולים בשביל הנחש שלהם או מהסוללה? לא, מהסוללה עלינו, ברוב המקרים. עליתי על צביל הנחש רק הרבה יותר מאוחר. בצעירות עלינו מהדייק, קראנו מזה הדייק, ברגליו היינו נכונים. אבל כמעט כל פסח הייתי שם איזה 4 פעמים. אחרי זה... יש לכם ליווי? פלמחניקים או מישהו מלווה אתכם? לא פלמחניקים, אז עוד לא היה פלמח. עוד לא היה פלמח. בתקופה שאני הייתי. פלמח הגיע יותר מאוחר. אבל היה לנו תמיד איזה מישהו מגדרה, מכבי או מישהו כזה שיהיה לנו. עכשיו, בהמשך, כבר הייתי בתיכון, התחלנו לצאת למחנות עבודה. הייתי בגבעת, למשל, לקטוף תפוחי עץ. והיו אוספים ילדים מכל האזור, ויחד היינו עושים קבוצה, והיינו שם, ואז הכרתי הרבה מאוד אנשים מהאזור, ילובסקי ואחרים שבאו מסיונה, מקומות כאלה, מכבי שלי. אז זה היה עוד דברים שהיו באותם בילדות, כלומר, מחנות עבודה, טיולים למצדה, שזה היה כמעט כל שנה, ואחרי זה בשלב מסוים התחלנו לנסוע לבאר אורה. זה היה כבר ב... אני חושב שהייתי בן 16-17, משהו כזה, גם כן לשבוע ימים שם לעבודה ולזה, באורה של הגדנה. חור של אלוהים. חור של אלוהים, היה נהדר. אני מוכרח להגיד לך, זה היה פשוט נהדר. אני... הערבה הזאת והשקט הזה שם, וזה, זה פשוט לא יומן. היינו טיילים כמובן לעמודי שלמה, לכל הדברים האלה. אני ראיתי בזה אחד הדברים הכי יפים שהיו לי. כי זה היה... אתה מחוץ לעולם הזה. לשבת על המסעית מבאר שבע לדרך עפר עד באר אורה, זה קריאה תחת במובן המילולי. כן. זה נכון, אבל שוב, זה תלוי. זה שם אתה חי נוער צעיר יחד כולו מגובש, עושה את הדברים, את הפעילות החברתיות, הטיולים באזור, שקט עולמי. זה היה יפה מאוד, אני בעיניי זה היה, נדמה שהיינו פעמיים שם. אז באר אורה זה בין הדברים שהיו, והרבה שיחקתי כדורגל. והיינו הולכים, היות ולא היינו כסף. היינו גם בהתחלה אז משחקים עם כדור סמרטוטים, כי לא היה מספיק כדורים. כשהיינו כבר בליגה זה היה קצת אחרת, אבל כדי שנחזיק את הקבוצה, היה צריך כסף. אז היינו עובדים כסדרנים בקולנוע, והקולנוע היה משלם למכבי, וזה היה נותן לנו יותר שם. אז אתם מבינים איך אתה מארגן ספורט? מכבי גדרה. כן, היינו בליגה ג', ואז היינו צריכים לנסוע למקומות להתחרות, אין כסף. למשל, לאקרון, למזכרת בית"ר לתחרות, היינו נוסעים על אופניים, הייתי נוסע על אופניים איזה שעה ומשהו, אחרי זה משחק כדורגל וחוזר חזר על אופניים, או לברטוביה וכו'. כך שזה בערך היה, והיה נהדר. זה פשוט היה נהדר. למרות החיים הצנועים בבית. כן, צנועים בבית והצנועים בחוץ. וזה היה ילדות, אני רואה אותה כילדות נהדרת. ילדות ונערות נהדרת. כן. לא דיברת מספיק עכשיו, על... עכשיו, לא איך להגיע לצבא. לא דיברת מספיק על מלחמת השחרור, כי בסך הכל האזור הזה
של נקרא לו דרום הארץ, חטיבת גבעתי, זה בדיוק היה זירת מערכה מאוד מאוד משמעותית ב-48. מאוד משמעותית, בייחוד בגשר אלון, שוב התחלנו לרכז שהגיעו המצרים לגשר אלון, שוב חצי מגדרה התרוקנה. בייחוד הוותיקים שהיה להם מקומות אחרים, לנו לא היה לנו נסוע, נשארנו שם. הייתה הרגשה שהמצרים אצלנו בדלת. ושוב לקחנו את העגלות ושמנו לכבישים, הפכנו אותם, וכל הדברים האלה ושמנו. אז כבר שמנו בטונדות על הכבישים שהצלחו לעבור בצורה כזאת. בונדק היה מפקד בדוד 53 של גבעתי, הם היו אצלנו במפקדה. אבל החשש היה גדול מאוד. לא רק זה, היה גם אותו זמן, גם בתל אביב הדקות עוד הפציצו כל יום, ולנו עוד אין מטוסים. הייתה הרגשה לא קלה, אני מוכרח להגיד. הייתה איזו תקופה של חודשיים, שלושה, שהייתה אווירת נחיים כזאת. אתה זוכר מאורעות ספציפיים כמו יד מרדכי או ניצנים או דברים כאלה שהפכו למין? תראה, אני לא הייתי מספיק עם... ברמה שיכולתי לקלוט את המשמעויות מספיק טוב. הייתי 13-14, זה לא... עדיין אתה לא מבין משמעויות אסטרטגיות, אני אשים את זה בצורה הזאת. אתה מבין שמשפחה זה וכאן זה וכאן זה. אז קשה לי היה להעריך את זה. ידענו כל פעם, ניצונים ומרדכי וכפר דרום, כל הדברים האלה מאוד ידועים אצלנו. ולכן החשש היה מאוד גדול לגבי גדרה. כילד אתה מודע להערכה שכל אזור הדרום רכש לאבידן, לשמעון אבידן, מפקד גבעתי? כן. היינו, לא רק זה, היה, למשל, היו כל הדברים שאתם עכשיו שואלים, אני נזכר. היה דודקה, היה המרגמה הזאת, שהייתה עושה יותר רועש, מה שמתפתפת. ושמנו אחת כזאת בזמן כיבוש בשיט בגדרה, והיא ירדה. הייתה שמחה בלתי רגילה, לא משנה מה קרה. ואז אמרו שכאילו כולם ברחו מבשית בגלל הדודקה. האם זה נכון או לא, אני לא יודע. אבל זה היה סיפור במושבה. תאמר לי בבקשה, שנחותים המטוסים מצ'כיה באקיר, תל נוף, זה ממש קרוב. כן, אבל... שמביאים את הספיטפיירים, לא, את המסרפיטים המפורקים. בגדרה לא ידעו את זה, כי זה סוד... אתה צריך להבין שאז הסודיות הייתה קדוש. מישהו מדבר על משהו שאסור, חצי בוגד כמעט. כך שלא ידענו את זה. אני קראתי את זה בהמשך, אני ידעתי בהמשך. לא ידעתי. אבל כשהמסר שמיטים מתחילים להמריא, אחרי שהצ'כים הרכיבו אותם... הרגע ש... פעם אחת... הייתי על הגג תמיד שרואה את הדקות, את הדקות גם אמרה פעם אחת על זה, ולנו היה על הגג בשלב הזה כבר, מלחמת השחרור, היה לנו מכונת ירי שוורצלאו, זה קראו לזה. אם קירו מים, והיית עושה את הזה, זה היה רואה טק, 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 זה היה דרך הקצב של מכונת העירייה. וניסו לראות שם על הדקות, דעתי... דקודות של המצרים. המצרים. המצרים באו עם דקודות להפציץ בדיוק. ירינו על זה, דעתי לא היה. אבל למורל זה היה טוב מאוד. ו... אז השוורץ לא זה, אז אני נזכר. ודוד כאן אני נזכר, כן. ושהמסר שמיטים ממריאים... לא יודע, לא ראינו את זה. אבל זה סיפורים שלך, כן, בסדר גמור. אני לא רוצה להגיד דברים שאני לא ידעתי. ברור, כן. אבל אז לא ידעתי. עוד לא הייתי קשור לחיל האוויר בכלל, לנושא האווירי. הנושא האווירי עלה בתיכון לקראת י"ב, התחילו להגיד מי כל אחד הולך לעשות, לגרעינים כאלה, גרעינים אחרים. כמובן, אחדות השומר הצעיר וכל זה, כולם היה להם גיבוש. לא משנה שלא כולם רצו להישאר, אבל את השירות יעשו בנחל. אני התלבטתי, מה אני הולך לעשות? אין לי כאן חבורה מגובשת שאני איתה. הייתה בחורה בשם איה קרמית, שהיא כבר עשתה סולו על פייפר, או עשתה קורס דעייה וסולו, היו עוד כמה כאלה בתוך הכיתה. לנו בגדרה לא היה נגישות לכזה דבר, לא לגדנה אוויר או לכאלה דברים, לא הייתה נגישות. כי היה גדנה אוויר. סליחה, היה גדנה אוויר אותה. היה גדנה אוויר והיה כלום לתעופה, שהיו במקומות אחרים, בגדרה לא היה שום דבר. ואז היא אמרה לי, תשמע, בטייס, באים אנשים טובים, לומדים, ואני אמרתי, אני אלך לעשות שבה, אז היה שנתיים. ואני אלך לטכניון,
והתכנון שלי היה ללמוד הנדסה כימית. כי הייתי ממש, אהבתי מאוד כימיה בכל המעבדות וכל הדברים. ואמרתי, בסדר, נעשה את הצבא, אחרי זה נעשה מילואים בחיל האוויר, אני לא בגרעין נחל, למה אני צריך לעשות את זה? ואז הלכתי, נרשמתי, והתקבלתי. אחרי זה התברר לי אחרי כמה שנים שאני נחשבתי לאחד מהמועדנים הטובים. כלומר, היה להם שלושה קטגוריות, דאוט, נכשל, לא מתאים ואחד מתאים. ומאוד היו מתאימים, אני הייתי ביניהם, לא ידעתי, זה קצין הביא לי את זה אחרי שהייתי כבר מפקד חיל האוויר. פתחת את התיקים? להראות לי שהייתי כבר מועמד טוב. קורס מספר 14. כן. אז זה התחיל ככה, אז אנחנו מתגייסים. בהתחלה אני מגיע לבדיקות הטייס, אז אומרים לי שאני לא מתאים. למה? כי אני קל מדי, שקלתי מעט מאוד. הייתי קטנצ'יק, ואני לא יכול לרכז את העיניים. כלומר, אתה עושה את הדבר הזה, והעיניים שלי תמיד רצות שניהם, אני לא יכול לעשות כסוקר, מה שקורה. אתה צריך להתאמן עם עיפרון, להסתכל על זה ככה ולהגיע. ולפני הבדיקות הבאות שתיתי איזה 3 ליטר מים, שאני אהיה מלא. אז עשיתי עוד בדיקות, בסוף אמרו בסדר. הייתי אצל הפסיכיאטור, בוסטין, שהוא נתן לי ציון טוב. ואז אמרו לי, הגיוס שלך יהיה רק בדצמבר. מגיע, אני מגיע לגיוס, אני עושה את זה, בשר הפנד היה שם רס"ר נדלר, אני לא יודע אם שמעתם את השם, רס"ר נדלר הוא היה הרס"ר מעמדן הבריטים, הוא היה מלך העולם בשר הפנד. לפעמים אנחנו בעולים, נכנסים, מתחילים את הטירונות. אחרי זה שבועיים, אנחנו מתחילים את המסעות ואת אימונים ואת תרגולים וכולו וכולו, ואז אומרים לי דחוף, לך לקורס טייס. מה המשמעות של הדבר? לא גמרתי טירונות. אני לא עדיין לא מוסמך כחייל. לא נשבעתי למדינה, תדעו לכם. אני עדיין לא נשבעתי למדינה. כי תמיד בסוף הטירונות היו השבועה, אני לא נשבעתי. דחוף, הלכתי לקורס טייס, אני בא לשם, הקורס מתחיל, אבל קודם אתה צריך לעבוד שבוע במטבח, כמובן לנקות את הסירים, חביתות, כל הדברים האלה. מתחילים את הלימודים, לימודים היה לי קל, אז אחד החבר שלי, גרוטס, שהלך לעולמו, מגיע גם הוא, גם אותו קרוא מאיזה טירונות אחרת, מגיע לשם. יום לימודים התחיל ולמדנו על הכוח הזה. צנטריק ויטלי. לא למדנו את זה בתיכון, אבל זה הפוך לצנטריפוגלי. הוא שאל מישהו מה למדו, אני צריך להשיג את זה, כי אמרו לו שאם לא תשיג את הלימודים, אתה תודח. אז אחד אומר לו, תשמע, זה, אם לא למדת, אתה לא תדע, וזהו, והוא נשאר. אמרתי לו, בוא תראה, הסברתי לו מה קרה. אומר, זה מה שהציל אותו, כי הוא כבר נכנס לדיכאון. אז הוא עד היום היה מספר, כתוב גם בספר טיסה את העזרה שנתתי. אני עשיתי את זה בפשטות, אבל זה היה קצת יותר, ישבתי איתו, הסברתי לו. אבל הלימודים הלכו לי בקלות, כמובן. כי היה לי רקע גם של תיכון, רובם באו לא בתיכון, צריך לדעת שם. היו לנו בני קיבוצים למשל, אז היה להם כבר רישיון לטרקטור מגיל זה. לי לא היה רישיון מהגות ולא רישיון לטרקטור ולא משום דבר. ויש לך יתרון מסוים שאתה כבר בצד המכני ונועד מחוב. אז לי היה יותר קשה התחלה, לאחר מכן כמובן ניסקתי. אבל רובם לא היה להם תיכון. היה אחד או שניים איתי בקורס שהיה להם תיכון. לנו היה קל ללימודים כמובן, למרות שאתה לומד דברים כמו מטרולוגיה וכאלה דברים, אבל לימודים זה לימודים, וזה קל מאוד אם אתה יודע איך ללמוד. הלימודים היו בעברית או באנגלית? בעברית. חלק מהמדריכים היו... מי שמסתכל כלפי מטה על, על הקדטים, מבחין בזה שאת עברית צריך לסמן ביכולת הלמידה שלו? לא חושב שמישהו סימן את הכל שום דבר. זה עולם אחר לגמרי. אולי תגיד משהו? תראה, אני מגיע, אנחנו מגיעים לקורס דייס. המפקד הבסיס היה איסטרמן, שיוצא דרום אפריקה מחה. מפקד בית ספר היה קנטריץ', יוצא דרום אפריקה נווד. מהמחל.
כולם אריאלים במקום. אלפרשטיין היה מדר, זה דרום אפריקה. בכלל היה שם קבוצה של דרום אפריקה. שהם בטח בקושי ידעו עברית. לא, כן, הם התחילו לדעת עברית, הם היו ציונים טובים. אלה אנשי נחל, מחל מאוד טובים, שלא טובים, לא טוב, כי בין המחל היו כאלה הרפתקנים, והיו כאלה, הם היו האיכות של הגבוהה מאוד שלהם. אבל היו שם גם כל מיני צ'קרים, קראנו להם, אלה שעשו לנו טסטים. אחד הולנדי, אחד אנגלי, אחד אמריקאי, אחד... וכל אחד, הם לא ידעו עברית בכלל. עכשיו, גם חלק האנגלית שלהם הייתה קצת... ומי שמונה בערב הם שיקורים? לא. לא, לא היה שירות. תראה, נותנים הרבה שמות, הרבה דמויות לטייסים לא נכונות לדעת. משתקרים וכל זאת. אני לא זוכר שפעם אחת בחיים השתקרתי. זה לא רק אני, הרבה... לא, אבל החיל אוויר שאתה פגשת הוא, כן, הוא משהו היה... אחר היה לגמרי. שם, נכון. היו שם ביניהם הרפתקנים, היו ביניהם אנשים רציניים והיו ביניהם ציונים רציניים. מכל הגוונים. אז אתה יכול לבחור לך עצמך את מה אתה מספר. אבל היה קשה מאוד להבין אותם, היה עליך, אתה עכשיו גם אתה ברעש של המטוס. זה לא מה שהיה, אז היה עם כובעי אור ואוזניות כאלה, וחלק מהמטוסים גם לא היה בכלל קשר, היית שומע וצועק אליך. אני אומר לך, המדריך שלי הראשון, ישבתי בפוקר אחד על יד השני. הוא כל הזמן צועק ויורק עליי, כי אני מדבר כך. ואני כל הזמן הייתי חושב איך אני מנגב את הפנים. אתה מבין את ה... זו סיטואציה אחרת לגמרי. אז אתה... זה עולם אחר. עכשיו אם אתה גם ישנו איש עם מנטליות שונה ושפה שונה, זה הרבה יותר קשה. כי הוא מתכוון בסדר, תעשה כך וכך, ואני לא מבין מה הוא אומר לי. ואתם כולכם הייתם צברים צעירים ותוססים. עברית, לא יודעים שפה. כלומר, אני ידעתי אנגלית כי עברתי את התיכון, אבל למדתי שייקספיר, ביירון ומילטון, וכל זה ידעתי שייקספיר בסדר גמור, וזה גם כן שפה אחרת. אני יכול גם כן על זה לספר סיפור. אני רוצה אבל לחזור רגע אחד לחבורה ולאופה, כי אנחנו גולשים כבר לצבא. אופה קטנה ממני בשנה וחצי פלוס מינוס, כלומר, זה הבדל של שני שנתונים, במושבה זה משמעות מאוד גדולה, אלא גדולים, אלא קטנים. ומה שקורה בחבורה, זה דרך כלל שבגיל 14-15, מתחילות הבנות של גיל 13 להתחבר לקבוצה של 15 בערך. אז אנחנו היינו קבוצה, אולי לא הרבה, היינו בגילים, נגיד 15-16-17 יחד כחבורה, ו-13-14-15 בנות, וככה מתחילה להתחבר, ומאז אנחנו מכירים. כלומר, לפני כן הכרנו, כי הכרנו גם בשלב מסוים אחד כמעט מול השני, אז תמיד הכרתי אותה, מבחינתי זו הייתה ילדה קטנה, זה לא... מי שם על זה לב בכלל? ואז התחלנו בחבורה, ואז מתחילים את הריקודים, ואז בתקופה הזאת התחילו כבר לרקוד סלונים גם. אוי אוי אוי. טנגו ורומבה ווואלס וזה. זה היה כבר שחיתות. אתה רקדן טוב? הייתי רקדן לא רע, אני לא... כן. היינו רוקדים, היה כל פעם בבית אחר, עם פטיפון, עם פלטות כאלה, ואת השירים האלה כבר ידענו בעל פה את כל המנגינות, כי תמיד זאת אותם הפלטות הולכות מאותו מקום. לא רק שידעתם בעל פה, ידעתם בדיוק מתי יש שריטות בתוך התקליט. כן, כן. אז זה מה שהיה החברה הזאת. אבל לפני כן היינו... בחבורה, בשלב מסוים אתה עוד רק בנים, עוד לפני שהיו בנו. אז למשל, היינו משחקים כמו היינו יושבים מאחרי הגדרות, בגדר עוד לא היה תאובת רחוב. וביום שישי בערב היינו עושים נחש, אני לא יודע אם דיונדים, איזה חגורה, קושרים איזה חוט, אתה יושב מתחבא מאחרי הבנים, כשמישהו הולך אתה מושך את הזה, והנחש כאילו הולך. היות וחושך, אז אתה לא יודע, נבלים כולם קופצים בוך. אחרי זה אותו דבר, היינו שמים ארנק, עם חוט, איך שהיה בא להתקופה בכלל עם את הארנק, היינו מושכים. כל מיני כאלה משחקים שזה היה שיא הבידור של אותם הזמנים. אז כאלה דברים היו, ואחרי זה הולכים למועדון, משחקים פימפו. כלומר, היה לנו כל הזמן איזה משהו שאתה עושה איתו. ואופרה,
בשלב הזה שכבר היינו גילי ה-15, כבר עקדנו יחד וכלו וכלו. ואז אני הולך לקורס טייס. רגע, סליחה. כן. מה היה הסוויץ'? מה היה הסוויץ'? אני מגיע. היא ילדה קטנה ועכשיו... אני מגיע לקורס טייס. קורס טייס הוא כזה שאתה די מתנתק מהחבורה מגדרה, כי אז לא היה לא קשר לי, לא היה רכב כמובן, אף אחד לא היה רכב. דרך אגב, שאני אספר לנכדים שלי שאני היה לי בשביל מהגות, אחרי רישיון טייס, לא מצליחים להבין את זה. דוד, ברשותך, לפני שאתה רץ לצבא. לא, שם אני נפגש עם אופרה, זה הנקודה שאני מנסה להסביר לך. אז לקראת סיום קורס טייס, אתה רוצה להזמין את מי אתה מזמין. מזמינים גם בת זוג, כאילו חברה, כולם יש להם חברות. אני באותו זמן, בתיכון היו לי כמה חברות, הייתי אומר, יותר מחזרות אחריי, מה שאני הייתי יותר, הייתי כזה קצת תמים בדברים האלה מאוד. והיו כמה, לפחות שתיים, שניסו להתלבש עליי חזרת. והתחברתי קצת, אבל לא הייתי פתוח עד הסוף לחברות. ואז לקורס טייס הזמנתי את אופרה, אחרי שבבית שאלנו מי את מי להזמין, אז כל המשפחה אמרה את אופרה. הזמנתי את אופרה. להזמין את אופרה לסיום קורס טייס? היא הייתה בסמינר בבית הקרב, הזמנתי את החברים שלי מהכיתה, אבל הזמנתי את אופרה כחברה. אז זה ההתחלה? זה הייתה ההתחלה, מכאן התחלנו את החברות. כלומר, היא התחברה איתי בגלל שהייתי טייס. אני מאשים אותה כמה, אני אצחוק. לא ככה, אבל היינו חברים כל הזמן ככה, באותה חבורה, אבל לא פורמלי. ומכאן זה התחיל. ואנחנו היום, והתחתנו ב-58, אחרי כמה זמן, בינתיים הייתי באנגליה וחזרתי לקורס באנגליה, אבל זה נדבר בנפרד, אבל... זהו, 66 שנה פלוס. והאפייני המיוחד שאני מוכרח להגיד אותו פה, זה כי נפגשנו השבוע גם כן. אנחנו שלושה אחים. אני הצעיר, בן 90, אחי בן 95 וחצי. כל אחד עם בת ובן הזוג האורגינלי שלו עדיין חיים. אורגינלי. עכשיו, זה... עכשיו, וזה חלק מזה נובע מהחינוך שקיבלנו בבית. שותפות, יחד למשימה כל הילדים, אם צריך להדיח כלים, אנחנו עושים תורנות בעצמנו, עושים מדיחים כלים, כי ההורים עובדים, והאמא חולה. לא הסברתי לכם הרבה, קצת אמא הייתה, היה לה תקפות קשות מאוד עם סרטן נשב, ואבא עובד, ואני מנהל את הבית פחות או יותר, כי אחי ביגור, אחותי בירושלים. הייתי צריך לנהל את הבית. וצריך לעשות את זה בצורה רצינית, כי אבא צריך לבוא, צריך גם רוצה לאכול, ואני עוזר לו להכין לאוכל וכו'. אז זה היה לי בית ספר מאוד רציני לאורך החיים. אתה בן 20 שאמא שלך נפטרה. נכון, בדיוק. מה זה עושה לבחור בן 20? זה היה לי קשה. היה לי קשה, כי... אצלנו בבית לא היה כל הזמן חיבוקים ואיזה חמודי וכל הדברים האלה, אבל היה לנו קשר עמוק עם אמא. ראיתי אותה גם בתקופות הקשות שלה. אני מעריך שהיא אהבה אותי מאוד, אבל אני אתן דוגמה. הייתי בגבעת במחנה עבודה, גיל 15 אני חושב משהו כזה. אז היו כותבים כל הזמן, והדואר היה עובד מהר מאוד, 24 שעות, 48 שעות. אחותי הייתה כותבת לי בעברית, כי אבא היה עסוק בדרך כלל. אמא שלי התעקשה, למרות שלא ידעה עברית, לכתוב בעברית כמה מילים אליי. זה עשה לי הרבה מאוד, כי הבנתי שהיא עושה את כל המאמץ. זה מה שהיא עשתה, להרגיש אותנו כל הזמן, לוודא שאנחנו נראים בסדר, שאנחנו משפחה טובה, שאוכל יהיה וכל, למרות המחלה שלה. עכשיו, זה יצא לנו אווירה מאוד כזאת שאנחנו היום עם האחים, לא רבים, אצלנו בבית, לא היה ריב, אני לא זוכר פעם אחת שמישהו צעק בכלל. אני לא זוכר שמישהו, להקות בכלל אין כזה דבר, לא היה כזה דבר.
אבל שוב, הייתה אווירה של שותפות למשימה, שותפות לעבור את הקושים. יש קושים במשפחה, בואו כולם נרתם, מה כל אחד עושה, איך פותרים את הבעיה. וזה נשאר עד היום בינינו, אנחנו קשורים, זה לא קשר שכל הזמן אומרים חביבי וכל הדברים האלה, זה קשר אחרת עמוק מאוד. שאלה אחרת, לפני שאנחנו מגיעים לצבא, יש גיבורי ילדות? גיבורי ילדות? כן. ספר מסוים, סרט מסוים. אנחנו בתור ילדים גדלנו על השריפה ב... היה כמו טרומפלדור וכאלה דברים שהיו לי בהחלט, וכל זה בתקופות שונות. אני חושב שהסיפור של טרומפלדור, שפעם ראשונה נחשפתי אליו, הוא היה עשה לי תחושה מאוד גבוהה. אבל שוב, אז כאלה דברים, אני חושב שהיה לי הרבה יותר גישה לנושא של גיבורי התנ״ך. כי לימדו אותנו תנ״ך הרבה יותר, ולכן כל הנושא של דוד המלך, שאול, גדעונים, כל הדברים האלה היו אצלי הרבה יותר עמוק ממה שכל גיבור עכשווי. כך שאני חושב שהתנ״ך הוא היה אצלי ממש אחד הדברים היסודיים של כל החינוך שלי. עכשיו, בתחילת קורס הטייס, יש כבר אייסים שחיל אוויר? לא. בכלל לא, עבדנו יותר על מלחמת העולם השנייה, לונדון, אני אחרי זה אספר. כשאני אספר על הצבא, אני אספר על הקורס לאנגליה וכו'. כי גם כן שם אני שלחתי כבר, הייתי סגן צעיר בקושי, הלכתי כבר לאנגליה. אבל... אבל אולי תפרט קצת יותר על... התחלתי לקרוא יותר על מלחמת העולם השנייה, על הגיבורים, טייס גידם וכל הדברים האלה. שפיטפייר מעל מלטה. כן, כל הדברים האלה כבר התחילו להיות... אבל לא ראיתי בהם גיבורים, אני מוכרח להגיד, זה לא... לא שלא ראיתי בהם גיבורים, לא ראיתי בהם איזה דמות שאני צריך לנסות להיות כמוהם. דמות כזאת של מודי אלון שנהרג מקרב אוויר. לא היינו מודי אלון חשופים מספיק, אבל שוב, אני אומר לך, החינוך שלי היה יותר לכיוון התנ״ך, ולא לכיוון העכשווי של... אולי קצת תפרט יותר את מהלך קורס הטייס, את החוויות שלך מקורס הטייס. כן. אז אני אומר, קודם כל, באתי לקורס, אז לא ידעתי איפה זה בכלל סירקין. אז הלכתי ברגל עם חבר'ה של חום מפתח תקווה, הלכנו ברגל למקום של סירקין. נכנסנו שם, צריך ל... תמיד היה מה שנקרא פס, היית מקבל פס בשביל לעבור, לצאת החוצה. באנו לקורס, אז היה שם, לא היה מספיק בתים, היה כאלה, הפחונים האלה, העגולים בזמן הבריטים. קשת גדול. כן, פחונים. שהבטונים שלהם, בגלל שהקרקע שם עובדת מאוד בסירקין, היו, אי אפשר היה לשים מיטה ישרה. בכלל, אז היינו צריכים לעשות מסדר המפקדת, ושמים אותם זה, אבל תמיד הייתה מתנדנדת וכו' וכו'. זה, הרצפה הזאת הייתה מסוכנת, אם אתם שואלים אותי. כמובן שלא היה חשמל בכל הדברים האלה. השירותים זה היה קרוסלה, קראו לזה. זה משהו עגול כזה שכולם יושבים על ה... וכל הזמן ריח של ליזול, כל הזמן ליזול. ואנחנו מתחילים בהתחלה זה לימודי קרקע, ואחרי זה נכין, קוראים לזה, עשינו קורס סמלים קרביים, קראו לזה בשלב מסוים. אז בואו נתחיל, לימודי קרקע זה היה חילו החלק הקשה אז, כי חלק נכשלו בהם. כמה חבר'ה התחלתם את הקורס? בדצמבר 52. כמה הייתם? היינו 60 ומשהו. לא זוכר את המספר המדויק, סיימנו 11, ואחות שבא מקורס 13, סיימנו 12 לכנפיים. עכשיו, בלימודי קרקע כבר נכשלו כמה, ואחרי זה במכין, שזה היה כאילו, אחרי זה קראו לזה מכין, אבל קורס סמלים קרביים קראו לזה, כי היה צריך לתת לנו כאילו סמלים, שום סמלים, שום קרביים, עשינו צעדות בסרפן, לקראת יום עצמאות ועוד כמה כאלה דברים, קרביים לא היינו. אבל זה חושב. כן. עכשיו, לאחר מכן התחלנו את הטיסות בראשונים,
והראשוני זה היה שני סוגי מטוסים, אחד קראו לו פוקר ואחד סטירמן. סטירמן, הרבה מכירים, זה דו כנפי הזה, של, אם אין לו קוקפיט שאתה יושב. אני הוכנסתי לפוקר, פוקר היה לו כבר מטוס מודרני, היה לו טרים חשמלי. טרים חשמלי זה מקזז אגאים שהוא גם עובד למנוע חשמלי. זה היה נחשב משהו. ואת החלון היינו סוגרים לעצמנו, והיה שם חלון. היה לנו כבר כמה מדריכים שהם היו ישראלים. מה שקרה בשלב מסוים, שאנחנו היינו קורס 13, קורס 14, וקורס 11 סיים, אבל היות ולא היה מספיק מדריכים, קורס 11 עבר קורס מדריכים והתחיל להדריך אותנו. כי לא היה מספיק טייסים מדריכים ולא רצו לקחת מהטייסות, היו מעט מאוד טייסי קרב בכלל, בכל הטייסות. ואחד המדריכים, בוא נגיד, שלימד אותי בפוקר, הסברתי לכם קודם, בפוקר יושבים אחד על יד השני, ואין קשר רדיו, אז אתה מדבר. וכשהיה צועק ומדבר, בגלל הרעש אתה צריך לצעוק, היה נפלט לו, היה. אני אומר לך, היה לי בהתחלה תחושות נוראיות כאלה, איך אני מנגב כל הזמן. הוא מדבר אליי ואני חושב איך אני מנגב. בינתיים צריך גם לטוס. כן. אז היה לי קשה, והסולו הראשון לא קיבלתי אותו אחרי 19 בדיחות. בא אליי, טסתי יודפת, שאחרי זה נהרג בהתנגשות מטוס. איש נהדר. ‫סרון יצפת, טס איתי, ‫אומר, בסדר גמור, ‫לקח אותי, נתן לי סולו. ‫כלומר, האנגלי שהיה לוין ‫לא נתן לי את הסולו ‫כי אמר שאני לא מוכן. ‫הוא לקח אותי וטסנו להרצליה, ‫והרצליה נתן לי סולו, ‫אמר, אל תשכח לקחת, ‫תנחות לאסוף אותי, ‫נחתתי, אספתי אותו. ‫כלומר, טסנו מסירקין להרצליה, ‫הרצליה זה היה שדה אפר, ‫לא כמו שהיום, ‫שם קיבלתי את הסולו. ‫אז הפעם הראשונה שבו היה לי קצת... כלומר, נכשלתי בצ'ק ראשון, ושאני קיבלתי, לאחר מכן הכל הלך יחסית בקלות. אז הרגשה מיוחדת, הסולו הראשון, לא? בהחלט. הייתה הרגשה מיוחדת. כבר היה הנועל הזה ששוטפים אותך במים? סליחה? כבר היה הנועל שאחרי סולו שוטפים במים? כן, כן, כן. אז עשו לי את זה כשחזרתי למנחיתה בטייסת, ודאי שהיה. גם לא רק זה, היית מקבל בעיטה מכל אחד בישבן. לא רק זה, כל אחד. מי שקיבל סולו לפניך, מותר לו לתת לך בעיטה בישבן. אבל... אז מה הרגשה שאתה לבד? אתם צריכים להבין, אתם צריכים לנסות להבין. אני מגדרה לא כל כך מכיר בכלל את כל הנושא של הרצליה, פתח תקווה וכל הדברים האלה. ותא שם בהרצליה לבד, עושה את הסולו הזה שם, נוחת. אני כאילו אמרתי, תשמע, אתה בהחלט, אתה באמת חושב שאתה נמצא פה, והייתה לך הרגשה כזאת, לא רק של שמחה, אלא שאתה מגיע למצב שבו לא ציפית ולא חלמת בכלל להיות. זו תחושת הישג. בהחלט, תחושת הישג, תחושה... תשמע, זה לא מעולם הזה, מה אתה עושה כאן בכלל? שואל אותך אחרת, עברי, אחרי עשרות שנים אחרי זה, בכל רום תפקידיך בחיים. משהו השתווה לרגע הזה? שלי... כן, הרבה דברים. כן. היה לי כל כך הרבה דברים שאני לא אכנס. מה כן יותר? עוד נגיע לזה. מה פחות? לא, זה לא, אבל כן, אני חשבתי בוודאי שצריך לדחות ולעשות את קלונלים ואת הכל, אבל זה הרגשה בהחלט שאתה... דבר פה זה היה, אתה הטייס הראשון מגדרה? כן. בכלל לא ידעו בגדרה. איך הולכים ברחוב בגדרה? לא ידעו בגדרה מה זה טייס, בוא נגיד כך. לא, זה לא היה מקובל בכלל, זה לא היה... זה גובה לבך שאתה הטייס הראשון של גדרה? סליחה, לבך גובה? לא, להפך, אני גם לא הייתי הרבה, כי היינו... תראה, היינו יוצאים אחד לשלושה שבועות, וזה לא היה. ראיתי אחרי זה שירתתי ברמת דוד, אז היה לי קשה להגיע הביתה, בשלב מסוים כבר התחילו לתת לנו מטוסים קלים שנוכל להגיע. הייתי נוחת בחצור, אז באמת הייתי עושה סיבוב, לא הייתי עושה באזים, באישור של תל נוף, הייתי מקבל אישור לעשות סיבוב בקרבה הזה,
עושה במנוע, ואז ידעו שאני מגיע הביתה. אבל בהחלט, אני לא חושב שבגדר הגאווה בזה, זה לא היה כלים ששיחקו בהם. אני באמת אומר, זה היה חברה צנועה מאוד. כל אחד עושה מה שאתה עושה. היו כאלה בבית ספר ימי, והיו כאלה בכדור, היו כאלה פה. לא. אני לא חושב שבכלל זה היה כלי. הגאווה לא היה חלק מהתרבות המקומית. בהמשך הקורס היה קשה? היה קשה, אבל היה סביר, כלומר, אני לא רוצה להגיד שהכל הלך בקלות, אבל יחסית עברתי בסדר, כלומר, התקדמתי לפי הקצב, ולא היה לי... ומה המטוס הבא בקורס אחרי הפוקר? אז זהו, כאן התחלנו לטוס, ואתה טס בקצב די אינטנסיבי על הפוקר, פעמיים שלוש ביום, לפחות 11 ואחד מדריך, אחרי זה אתה מתחיל טיסות מכשירים, אחרי זה טיסות לילה, ואנחנו מגיעים ל-80 שעות טיסה. היום עושים הרבה פחות. עכשיו, במקביל לזה אתה עושה סימולטור. סימולטור זה קראו לזה לינק אז. לינק זה היה בנות שהיו מכשירות אותך איתה בתוך כלי סגור, שיש לו שלושה דרגות חופשיות, ואתה מטיס כאילו את זה, מכשירים. אתה טס רק לפי המכשירים. זה מאוד חשוב בתקופה של מזג אוויר, שאתה יכול לטוס בעננים וכו'. עכשיו, אתה עושה את הלינק ואתה עושה שם מבחנים, לאחר מכן אתה טס מכשירים, שמים לך בקוקפיט מעין פלסטיקים כאלה שמסתירים החוצה, ואתה לא רואה החוצה, ואתה טס רק לפי המכשירים. עכשיו, גם במכשירים, אתה אחרי זה מתרגל כאילו תקלות. האופק המלאכותי הלך לי, מה אתה עושה, איך אתה בכל זאת מטיס וכו'. אז כל מיני כאלה דברים אתה עושה, ולכן, אתה יוצר רמת טיסה הרבה יותר גבוהה שאתה עושה את הדברים האלה, כלומר, תקלות ואישורים. דוד, יש מצב של שיחה עם אבא, אתה בן של משפחה ששרדו ממנה רק מעטים והיום אתה טייס, יש מין שיחה כזאת? לא, אין על השורה, לא דיברנו כמעט בפעם. אבל זה שעכשיו יש לי בן טייס, איך אבא... אבא, בכלל, אצלנו בבית לא היו כל כך הרבה מדברים. אני אומר לך, אמרתי לילדים שלי, אפילו שהייתי עושה משהו רע, אף אחד לא אמר לי שום דבר. לפי העיניים של אבא הבנתי שזה לא טוב. וזה מספיק. בבית לא היו כועסים ולא אמרו מה לא טוב. כולנו הבנו מה צריך לעשות. זה לא היה בדיבורים הרבה. מעט דיבורים היו בבית אצלנו, ההבנה הייתה עמוקה מאוד. קולגות מהקורס הזה? קולגות? קולגות מאותו קורס. קולגות שהיו איתך פרחי טייס. אז מה? מישהו ש... יש לי הרבה קולגות. הרבה מאוד. רק 12 אתם. כן, לא. בכלל, זו תקופה שבו היו מעט טייסים בחיל האוויר. ידענו כל אחד מהקורס, אם אני יכול להגיד לך כל אחד מאיזה קורס ומה היה. אז קולגות שלי, למשל, היה לי אחד. אגוזי, מגה ניגר. שהוא היה חצי משוגע. אז מצד אחד הוא היה טייס טוב, כי טיס טוב, כי היה לו כבר, הוא נהג בטרקטור כבר בגיל 14-15, והיה לו כבר רישיון נהגות ולי לא היה. למשל, אני אתן לך דוגמה, ברמת דוד היינו מקבלים ביום שלישי, לאפטר היינו מקבלים קומנד כמה ניסוע למבלות בחיפה. הישג בלתי רגיל, כבר היינו טייסים. אז הוא היה אומר, אנחנו נוסעים לחיפה, אסור ללחוץ על ברקס. אין ברקס בקומנד. תחליף מהלכים, תעית בזה. אין ברקס. חיפה יש עליות וירידות. יש הרבה חילובי מהלכים. והוא נותן לי לנהוג בשלב מסוים. אתה תלמד לנהוג, הוא... מגיעים לצומת נעלן, אני רוצה לחוץ על הברקס, לא, תזבי את הרגל, לא נותן. כל מיני כאלה דברים היה. היה לוקח סכיני גלבוח ואוכל סכיני גלבוח. הם היו רבים, היו לי שני חברים באותו חדר, איך מישהו אמר לי, שמו אותך כדי שאתה תשגיח עליהם. אחד, אבינועם, שהוא אמר, תשמע,
תמיד המטוס על הקרקע זה דבר מסוכן. הכי מהר צריך להגיע לאוויר. לכן הוא היה מקפל את הגלגלים עוד שהיה רץ על המסלול, ואז כשהמטוס נעשה קל, יש מה... מקפלים לבד. פעם אחת הוא שקעו, יש יושב צוות. כל מיני כאלה דברים, זה היה חלק מה שיגמות, אז אני לא הייתי כזה. אני הייתי... באיזה בוק? אני לא יודע, בית ממושמע מאוד, הייתי מאוד אחראי. הייתי אומר ככה, יותר, כן. אז למה עברתם לטוס בבסיסי ובמתקדם? עברנו להרווארד. גם שם היו, היות איזו תקופה של... שלא כל ההרווארדים היו אותו דבר. היה 86 ו-86, והיה כאלה שהיה הכיסא האחורי של מקלען, שהיה יכול להסתובב מהמלחמה וכאלה. קצת היה שונים אחד מהשני. ושם טסנו איזה 150 שעות, משהו כזה. והיות וזה לא היה עדיין חיל אוויר מסודר שבו לפי תקופות, אחרי זה היה תקופות של 4 חודשים ואחרי זה חצי שנה, אז היה לפי שעות הטיסה. אז אנחנו כקורס, פתאום היה לנו ימים יותר טובים של מזג אוויר, אז כמעט השגנו את קורס 13. אז אמרו לנו, תלכו עכשיו לשבוע שבועיים חופש, אני יודע משהו כזה, ש-13 יסיק, ואז עשו הבדל של חודשיים בכנפיים בין 13 ל-14. אז בוא נגיד את זה במין משוואה כוללנית. מזג האוויר השפיע על אורך הקורס. כן, בוודאי, אין ספק. הקורס שלנו היה איזה 15 או 16 חודש. יכול לגמור אותו ב-14, תושבת. אבל שוב, כי זה לא היה, זה היה לפי... אתה צריך לעשות את הסילבוס שלך, אתה עושה את הסילבוס, זה בסדר. היו תאונות לתוך כדי הקורס? כן, היו תאונות. יש טענה שבכלל... בחיל אוויר בשנים הראשונות היו יותר מדי תאונות עד ש... היה. אני הסברתי לך למשל את שאבינועם אומר שאפשר לקפל גלגלים. זה מסורת בריטית שמקבלים את התאונות כ... תראה, כן. זה היה מסורת בריטית. אני רוצה להגיד בכלל, צריך לשנות, וכשאנחנו נכנסנו, אנחנו שינינו מנושא הנמחל לנושא של ישראל. עכשיו, במחל, כפי שאמרתי, אמרו, היו כמה אנשים מצוינים, אבל במנחל היו גם כמה פראים בלתי רגילים, ובדרך כלל היו בטייסות הקרב. כי הם רצו רק, הם לא רוצים הדרכה, הם רוצים בטייסות הקרב. והם היו משתוללים. איך היה לנו מדריך באותיו אחד? הוא היה טס נמוך כדי שאנחנו לא נוכל לטוס מתחתיו. כלומר, טיסה נמוכה, אתה צריך לעבור מתחתיו, גם אתה עושה פנייה. תשים באותה מהירות, משהו כזה, תעשה פנייה, אם אתה לא תלך מתחתיו, אתה תתנגש. אז הוא טס מספיק נמוך שאתה לא תוכל לעבור. כל כך נמוך? כן. 20 מטר? כל מיני כאלה דברים. היו מכריחים אותך לעשות דברים מסוכנים. והדברים היו מתוך זה שאמרו, האומץ וזה, זה הדבר הכי חשוב. הם עוד היו בקרב על בריטניה. מנטלית, אני מתכוון. כן, מנטלית. מנטלית של מלחמה, ושל למות זה לא הדבר, זה הדבר נהרג. כך שהיו יחסית הרבה תאונות, לדעתי, בכלל, אני אתן לכם את הדוגמה, אני הגעתי לרמת דוד ביום חמישי או שישי, אני לא זוכר זמן, באותו יום, למחרת, שלחו אותי לעשות את הארון של דולינסקי, שנהרג במוסטאג, אני בא להיות חניך בקורס אימונים מבצעיים על ספיטפר, הדבר הראשון שאתה הולך זה ללוויה, עוד לפני שהתחלת לטוס, ללוויה של חבר שלך שהיה במוסטאג, הוא היה כפר וילו, אני הכרתי אותו, היה שנתיים מעליי, למד בכדורי, אז אני נושא את הארון. היום חושבים שזה פסיכולוגי, זה דבר שגיאה חמורה מאוד. כלומר, התפיסה הייתה שהמוות זה דבר רגיל, נורמלי ושוכבן. בחיל שמפעיל מערכות כל כך יקרות, גם בציוד וגם בבני אדם, זה פשוט נשמע... אבל זה לא היה אז. אז הם לא היו יקרות. מי היה יקר? מטוס היה לא היה $10,000. זה מטוס יד שנייה שאתה לא יודע בכלל מאיפה הוא בא. היה לנו, תראה, בספיטפרים היה לנו, הייתי אומר, איזה 16 סוגי מטוסים באותה טייסת. כל אחד עם כנפיים כאלה, אחד עם אחרות, אחד עם יקי מסלוויץ' הזה, אחד מאחר. חלום בלהות לקצין הטכני. כן, איך, זה לא היה, זה לא היה צי של מטוסים הומוגנים שמישהו קנה. זה בא מכל הדברים שעשו אותם. אני אמר לך את הדבר הפשוט.
לא גמרנו את קורס האימונים המבצעיים לפי הסילבוס, כי לא היה טיירים למטוסים. באו תהיו. באו תהיו. לא גמרנו אותו ועברנו למוסטנגים, כי לא היה טיירים. אתם פשוט לא מסוגלים להיכנס למה שהיה אז בכלל בהקמת חיל האוויר בכל הדברים האלה. למרות שאז, כבר אז טולקובסקי נאבק על, על העצמאות של חיל האוויר ועל, ועל זה שהוא יקבל חלק משמעותי מנתח התקציבים. ואז התחילו להיכנס מטוסי הסילון, והישראלים התחילו להיכנס לפיקוד. איזו וייכמן קיבל כבר את רמת דוד כפיקוד. ומתחיל השינוי המהותי בדבר. ואנשי המחל יוצאים לאט לאט, כל כמה זמן יוצאים. זה שאתה עוד בקורס טייס או שאתה כבר טייס, התהליך הזה של הישראליזציה? אני כבר, גם בקורס טייס וגם זה תהליך של כמה, של שנתיים, שלוש. אז זאת שאלה, דוד, ברשותך. לב ליבו, ההארדקור של חיל האוויר, התחקירים, כבר בקורס טייס התחיל או ש... לדעתי יותר מוכר. יותר מוכר. אנחנו נגיע לזה יותר מוכר. כלומר, כשאתה מתחיל את קורס טייס, עדיין יש בהחלט נוכחות כמעט דומיננטיות של טייסי המחל. למשל בבית ספר כן. והכל... בבית ספר הטיסה היה כן, כמו שתיארתי לכם, מי המפקדים ומי הצ'קרים. בטייסות כבר מתחיל פחות. אבל אין כמעט טייסים בטייסות. יש מעט מאוד טייסים בטייסות. כי מעט מאוד ישראלים היו ב-RAF. נכון, נכון. עכשיו... בקורס טייס ראשון היה ארבעה טייסים או משהו כזה של מוטי הודי. לפני שאתה מגיע לסילונים, יש איזשהו מטוס בוכנה שיש לך עליו סנטימנט? מוסטנג, חד משמעי. לא ספיטפייר? לא. ספיטפייר, שוב, אני אומר לך, לא היה... אז למה מוסטנג? למרות שטסתי על ספיטפייר אחרי זה עוד הרבה פעמים, ועל המוסטנג עוד הרבה פעמים. אז למה מוסטנג ככה, למי שלא מכיר? כי הייתי לא טייסת מסודרת, ואני נכנסתי להיות מספר שניים קבוע, וקיבלתי שם מוביל, ומוביל רביעה מהר וכל וכל, עשינו הרבה משימות של מסודרים, כבר היה לנו תיקים לתקיפת שדות תעופה של אויב. התחלנו להיות חיל אוויר שבונה את עצמו להיות מסודר. כלומר, אז כבר ב-55-6 כבר היה לי תיקים לתפוש את הבוסבר ואת הזה, כמו שעשינו ב-62 מלאכה מכן. ופרסנו למגידו ועשינו טיסות של 24 מטוסים לתקוף שדה תעופה. עדיין עם מטוסי בוכנה. כן. כלומר, זה התחיל להיות, ואני חושב שאחד, זה היה ה-101 אז, זה אחד הטייסות שבנינו, שהייתה בסיס להמשך של שאחרים למדו. אז אולי זה הזמן שתגיד כמה מילים על טולקובסקי ותרומתו? אז זהו, אני לא אוהב, אז שוב, טולקובסקי, הייתי כל כך רחוק מטולקובסקי, הייתי סגן. אני תכף אגיע אולי טולקובסקי, אבל קודם כל היה לי למשל חד זכיון. שהאיש הפנמח שהפך להיות טייס, והוא התחיל לדעתי לעשות טייסת מסודרת ב-101 במוסטנגים, שהתחלנו להיות זוגות מסודרים, תהליך של קבלת הסמכה של מוביל כזה ומוביל אחר, תוכניות לתקיפת התעופה ולעשות סילבוס מסודר. היה מנחם בר כזה שגם מכפר יהושע, שגם התחיל, היה קודם בקורס ברויאל אייר-פורס, וניסה להשיג סילבוס כזה וקבע את ה... תקופות של 4 חודשים, כלומר מתחיל להיות סדר שזה מגיע מתוך השדה, מתוך המפקדים בשדה, לאט לאט סדר כזה שחיל האוויר מתחיל להתארגן. כי לפני כן זה היה בלגן אחד גדול. עד כדי כך. אפילו הספיטפייר. מתי אתה מתחיל, אז מצרפים לך מהר אנשים, ופה אחד שהיה במטה, ואחד... זה לא היה מסודר. עניין של הרגישה הדדית, אתה טס על מוסטנג, שזה המטוס שניצח את הקרב על אירופה, זה אומר לך משהו? בוודאי, זה היה תענוג, קודם כל המוסטנג היה יותר טוב מהספיטפייר, כי היה לו קוקפיט שנסגר, היה לו חשמלי, היו כמה דברים נחמדים, היה הרבה יותר נוח לטוס איתו. אבל יש לי סיפורים על המוסטנג גם כן, על הטיסות שלי בלילה ואחרות, אבל זה אולי נשאיר לפעם הבאה, הטיסות שלו. אז דוד, קודם כל הרבה תודה, ויש לנו עוד הרבה על מה לדבר.